אז שלום, אני גיל, למי שלא היה בהרצאה הקודמת. וכן, אני כאן לאיזה ביקור לשבוע, כל מיני פגישות, עסקיות וכו'. ואני אוהב לבוא לבקר, לדבר עם אנשים בקשר לג'אווה בכל מקרה. אני לרוב, קרוב ההרצאות או הטוקס האלה שאני נותן הם באנגלית, אז פה ושם אני מחפש מילים. או קשה לי למצוא אותם לנושאים כאלה, אז אני אעבור אולי לקצת אנגלית פה ושם, אבל נראה איך זה יעבוד. את הנושא הזה עוד לא עשיתי בעברית, אז נראה. לפני שאני אתחיל, אני לא זוכר אם זה היה... הראיתי את זה לפני שנה? אוקיי, אז מי שראה את זה כבר לא להשתתף, אבל למי שלא ראה את התמונה קודם, בהרצאה שלי לפחות, מי כאן יודע מה זה? כן, כן, כן. זה הפילטר של ה-CO2 באפולו 13. דומה, כן. לא היה להם מספיק קפה, אז הם היו צריכים לשים דקטייפ, לא. אבל זה הדוגמה הקלאסית לדקטייפ אנג'ינירינג, שאתם חושבים מה זה הנדסה עם צלוטייפ או עם דקטייפ או מה שלא יהיה, זה, לפי דעתי, אני לא יודע אם זה מאיפה שהשם בא, אבל אם לא, אז מגיע לו עדיין. היה צריך להכניס קופסה מרובעת לחור עגול, באמת, כזה הצורה של הפילטר היה שונה ביניהם, והיה צריך לעשות את זה מאיזה 500,000 מייל, ועם אנשים שימותו אם לא תצליחו לעשות את זה, ואיכשהו אנשים על הקרקע הצליחו להגיע לאיך לעשות את זה מהחומרים שהיו להם. והסיבה שאני חושב שזה רקע נהדר להנדסת תוכנה, שנראה מוזר קצת, שההזדמנות לעשות דברים הירואיים כאלה היא די נדירה. אבל אם יש לכם קריירה טובה והצלחה, אולי תצליחו כמה פעמים בחיים שלכם לעשות משהו דומה לזה, לאו דווקא עם אנשים וחיים ומישהו ימות, אלא לעשות משהו שנראה בלתי אפשרי, חייבים לעשות את זה, להצליח להוציא איזה ארנב מהכובע וההרגשה שבא עם זה היא מעולה, היא מדהימה. אבל כל פעם שעושים את זה, הדבר היותר חשוב שבא יחד עם זה, וכל מי שאני מכיר שעבר את זה לפחות, זה שיחד עם זה שאנחנו פתרנו משהו מדהים והסיפוק הוא עצום, אנחנו מיד גם מבינים שרוב התפקיד שלנו בחיים זה למנוע את הצורך לעשות את זה. איך לבנות מערכות שמנסות שלא נצטרך לעשות דקטייפ אינג'ינירינג בשביל שהם יעבדו. ואיך לעשות אותן אלגנטיות, חלקות, פשוטות. אלגנטיות זה לא צריך דקטייפ. וזה לא רק יופי, זה גם פרקטי. אז כשאנחנו מדברים על דברים כמו שאני אכנס אליהם קצת היום או באופן כללי, תחשבו על התמונה הזאת. יש הרבה צורות לבנות דברים, וכשאתם עושים את זה ככה, אתם מיד יודעים שאמורים לעשות את זה אחרת. אז יופי, הצלחתם, תהיו גאים בעצמכם. ועכשיו התפקיד זה איך שזה לא יקרה ושאף אחד לא יראה את זה פעם הבאה, חוץ מאשר במוזיאון עם כאלה דברים. או מישהו כמוני שיראה את זה בהרצאה. טוב, אז זה היה קצת רקע. הנושא להיום הוא Java at speed. לא יודע איך לתרגם את זה. Java במהירות. אבל Java בעולם מהיר. ועם פוקוס על איך להוציא את כל מה שאפשר או יותר ממערכות מודרניות, ממערכות חומרה מודרניות של היום ולא של לפני 30 או 20 או אפילו 10 שנים. אנחנו ניכנס לנקודות ספציפיות עם דוגמאות למה זה אומר, מה המערכות היום עושות שהן שונות מקודם ואיזה התקדמויות קיימות בלנצל את המערכות האלה בצורות שהן הם כמעט ברורות, אבל הן חדשות. ואם אנחנו נעמוד במקום, אז לא ננצל אותם. מבחינת אג'נדה, אני אתחיל עם קצת רקע וקצת מוטיבציה. נדבר על
מה חדש בחומרה, נגיד העשור האחרון, או זה בעיקר בעולם של סרברים, בעיקר בעולם של אינטל, אבל דברים דומים קורים במקומות אחרים. נדבר קצת על קומפיילרים, על אופטימיזציות, ואז נדבר קצת על מיקרו בנצ'מרקס, ואז נחזור לדבר עוד קצת על קומפיילרים. ואז נדבר קצת על, כתוצאה ממה שנגיד על קומפיילרים, נדבר על איך דברים מתחממים, מה קורה בהתחלה, כל מיני דברים מעניינים כאלה, ומה אולי אפשר לעשות עם זה. ולקראת הסוף נחבר את זה ביחד, ושם אני אנסה להימנע מלהתרברב יותר מדי ולהגיד איך הדבר שאנחנו בודים הוא הכי טוב בעולם, אבל פה ושם אתם תראו אותי רומז לזה. אז כן, אז נראה איך זה ילך. טוב, זה התוכנית, נראה אם זה יעמוד בזה. טוב, אני גיל טנה, השליש שלכם שראו את זה פעם שעברה, זה בדיוק אותו סלייד. אני ה-CTO של Azul Systems, באזול אנחנו בונים Java Virtual Machines ו-JDKs. אנחנו כמובן חושבים שה-JDKs שלנו הם הכי טובים בעולם, ולא מבינים למה לא כל העולם מריץ אותם, ואולי נשנה את זה. אבל אחד הדברים שאנחנו כנראה הכי ידועים בהם, זה מה שעשינו ל-Garbage Collection ב-Java. פתרנו את Garbage Collection. פתור. Move on. לא צריך להסתכל על שום דבר. אני חושב שאמרת JVM שלא עוצר להיקאפס או כאלה דברים, או לשתות קפה. אנחנו כן עוצרים טיפ-טיפה, אני אראה לכם כמה. אבל מבחינה פרקטית, אם אתם רצים על מערכת הפעלה, על צ'יפ של x86, אז יש דברים רועשים יותר מה-JVM שלנו בעולם שלכם. אני יכול להמשיך לשפר אותו, אבל אתם לא תוכלו למדוד את זה. אז הגענו, גמרנו, זה מספיק. הנה קצת דוגמה לאיך שאני עובד על garbage collection. המכשיר כאן הוא, והתמונה היא בדיוק אותה תמונה מלפני שנה, ולפני שנתיים וכו'. המכשיר הזה הוא טראש קומפקטור. מכשיר אצלי במטבח, בבית. קליפורניה יש הרבה כאלה, והתפקיד של טראש קומפקטור זה מכונה כזאת שמועכת את הזבל בתוך השקית זבל. והמטרה שלה היא בעצם לעשות minor garbage collections במשך השבוע, compactions כאלה, בשביל שהmajor GC יקרה רק פעם אחת בשבוע שצריך להוציא את השקית, לצאת החוצה, לזרוק אותה בזבל ולחזור, ואז אולי אף אחד לא ישים לב שצריך. זה אנלוגיה מאוד טובה לאיך אנחנו בעצם מריצים מערכות בג'אווה היום. אותו דבר, minor GCs, כל מה שאפשר, ננסה שלא יהיה הרבה את המייג'ור, וכשהוא יקרה אולי לא נסתכל, אולי רק בסוף שבוע, אולי רק בלילה, אם נצליח. אבל זו תמונה מלפני 13 שנים, אז זה קצת משעמם, אבל אני צריך למצוא תמונה יותר חדשה, או יותר טובה. בנוסף לזה בניתי הרבה דברים אחרים, חוץ מלתקן את הטראש קומפקטור בבית, בניתי מערכות תוכנה וחומרה, אהבתי לתכנן צ'יפים, אפילו instruction sets. הצ'יפ שבנינו באזול לפני 13-14 שנים קראו לו וגו, וזה איזה ריסק משין עם 64 ביט וכל מיני דברים מעניינים, ואחד האינסטרקשן שעבדתי עליו זה האינסטרקשן שמביא immediate number של 64 ביט לתוך רגיסטר בפחות אינסטרקשנס. תתפלאו כמה זה שווה להוריד רבע מהאינסטרקשן שצריך בשביל לעשות את זה, כי זה, יש הרבה קונספט של 64 ביט. והשם של האינסטרקשן זה get immediate long. תחשבו רגע, get immediate long. לא יצא לי בחיים עוד לעשות את זה אף פעם. ליצור instruction עם השם שלי זה נדיר. אבל זה למה שמאוד רציתי instruction כזה ב-CPU. אבל רוב העבודה שלי על תוכנה, ועל תוכנות גדולות וקטנות, ו-virtual machines ומערכות הפעלה וכו', זה פוקוס די חזק בנגיד העשור ומשהו האחרוני. באזול ה-JVM שלנו הם טובים, מתעסקים עם responsiveness, מהירות וכולי, אז מהירות זה בדם שלנו, ואני אכנס למה זה מהירות בשיחה כאן. ובנוסף לזה יש נושא אחר שאני אוהב לדבר עליו, שדיברתי עליו כאן לפני שנה, כמה עצוב העולם של מדידת latency ו-response time וכולי. אתם יכולים לראות את ההקלטה משנה שעברה בשביל זה.
טוב, אז זה היה אני מספיק על זה. בוא נדבר קצת על רקע ומוטיבציה. אז מהירות. The speed, what is it good for? Absolutely nothing. Say it again. טוב, לא משנה. אולי אתם לא, אולי אתם פשוט לא מבוגרים מספיק להבין את זה. טוב, זו הייתה בדיחה קטנה, לא טובה. אבל, כן, נכון. מייקל ג'קסון. כן, אוקיי. אבל זו שאלה אמיתית, למה צריך מהירות? איזה חלק של מהירות חשובה? מה זה מהירות ש... מה החלק של המהירות שחשוב לכם? למשל, אנחנו מהירים בזמן הנכון, אנחנו מהירים מהתכונות הנכונות. נגיד אנחנו עושים continuous delivery. אז מתי אנחנו מהירים? כל הזמן או כזה רק כשאנחנו לא בדיוק עושים deployment לקוד חדש 35 פעמים ביום, כן? למשל, כן? וכל פעם שאנחנו עושים deployment, אז כל סרבר הוא איטי ל-10,000 פעולות הקרובות, כפול 100 סרברים, שזה הרבה מאוד פעולות. אז כזה מיליון פעולות איטיות בגלל רול אחד של קוד. דוגמה, כן? או אנחנו מהירים בזמן הנכון, אנחנו מהירים בממוצע, או שאנחנו מהירים גם בבוקר כשאנשים קונים קפה, מה שצריך זה מכונות קפה שאיכשהו משלמות על קפה מהר, סטארבקס או משהו כזה, או אם אתם איזה חנות בגדים באינטרנט, וזה הזמן C של קניית בגדים בעולם, שקורית במשך 3 ימים, בין יום חמישי ליום ראשון ב-Thanksgiving weekend בארצות הברית, למשל. אם אתם לא מהירים שם מספיק בשביל לעבוד, אולי לא משנה כמה תהיו מהירים בשאר הזמן. אז מהירות היא תלויה בהמון דברים, והמהירות החשובה תלויה. דוגמה אחרת זה, נגיד אתם עושים כסף מלהיות מהירים יותר מאנשים אחרים. זה בעצם המשחק בוול סטריט ובטריידינג זה איך להצליח להרוויח כסף מזה שעושים משהו יותר טוב ממישהו אחר, כן? זה כן עולם שבו בשביל שאתם תנצחו, מישהו אחר צריך להפסיד. ובמצב הזה שמתכוננים לפתיחה של השוק ב-equities או ב-FX או במשהו אחר, יש מצב של המון המון טראפיק שקורה בשניות, חקיקי שניות אפילו, והטראפיק הוא כל כך גדול וכל כך חסר ידע בהתחלה, שיש המון הזדמנויות לשחק את המשחק טוב. הוולטיליטי גבוה, האופורטיניטי והריסק מאוד גבוהים, וזה הזמן הכי חשוב להיות מהיר, או לא לשחק בכלל, כי לשחק בכמה שניות האלה לאט, זה רק אומר שמישהו אחר יאכל אתכם. מה קורה אחרי כל השניות האלה? אחר כך להיות טובים ומהירים זה יכול להיות טוב, אבל לנו יש לפחות לקוחות שעושים חצי מהכסף שלהם ב-20 שניות הראשונות של השוק. והם עושים את זה בגלל שאנשים אחרים איטיים בתחילה של השוק. טוב, מה עם אמינות של מהירות? אתם אמינים כל הזמן, אתם אמינים לפעמים, מה קורה כשאתם לא מהירים? או כשאתם מהירים מהר מדי? כל מיני דברים יכולים לקרות מעניינים ושבר קורה. אז כשאנחנו מודדים מהירות, אנחנו מסתכלים על מהירות, אומרים מה זה מהיר, הנה, זה מה שאנחנו חושבים שמהירות צריכה להיות. יש איזה מספר מהירות, תהיה ככה מהיר וכל הזמן. זה האידיאל שאף פעם לא קורה. עכשיו הוא שונה במערכות שונות ויהיה לו כל מיני רעשים, אבל בג'אווה ספציפית, שזה מה שאנחנו נדבר עליו, העולם האמיתי נראה פחות או יותר ככה. מהירות משתנה לאורך זמן בכל מיני צורות מעניינות, ולא מפסיקה להשתנות. פשוט הצורות שהיא משתנה, משתנות. אז בואו נראה למה אנחנו מתכוונים. אחד הדברים העיקריים שגורמים למהירות בג'אווה להשתנות לאורך זמן מההתחלה של התוכנית עד הרבה לתוך הריצה של התוכנית כשהיא יציבה, זה ההתנהגות של אופטימיזציות. כשאנחנו מתחילים לרוץ, אנחנו מריצים קוד שהוא interpreted, את הבייט קוד עצמו, שאלינו עכשיו בדיוק מהקלאסס, ומוצאים בייט קוד אחד-אחד ב-interpreted mode, כי עדיין אנחנו לא קימפלנו אותו ולא עשינו אופטימיזציות. וזה כל מה שרץ בהתחלה.
אחרי שזה רץ כמה זמן, כל חתיכת קוד, כל מתוד בעצם, אחרי שמספיק פעמים השתמשו בו באינטרפרטר, אז אומרים, טוב, זה נראה מתוד חם. דרך אגב, השם hot spot בא מהרעיון הזה. הספוטס שהם hot, זה הספוטס שאותם נעשה אופטימיזציות. והשלב הראשון היום זה לא לעשות אופטימיזציה חזקה. זה לעשות קומפילציה של הקוד למשהו שהוא קצת יותר מהיר, הוא לא קצת, הוא הרבה יותר מהיר מאינטרפרטר, אבל עדיין לא אופטימייזד באמת. התפקיד של הקוד הזה כאן בירוק זה לאסוף אינפורמציה בשביל אופטימיזציה, לא לעשות משהו מהיר. וכן, כתוצאה מזה שהכנו אותו, הוא גם יותר מהיר מהאינטרפרטר, אבל התפקיד העיקרי זה לגלות כמה פעמים הולכים ימינה במקום שמאלה, כמה פעמים החיה הזאת היא כלב ולא חתול, כמה פעמים קוראים לזה ולא לזה, או רק לזה, או כמה פעמים זורקים אקספשן, או כל מיני דברים כאלה, סטטיסטיקות. והדברים האלה שאנחנו לומדים תוך כדי הריצה של הקוד הזה, אחרי שלמדנו מספיק, משתמשים בהם לעשות אופטימיזציה של הקוד עצמו, עם ה-Tier 2 JIT Compiler, הקומפיילר שמסתכל על הקוד ואומר, בהינתן כל מה שלמדתי, בוא נייצר קוד אופטימלי למצב הזה. זה הקוד הכחול כאן. אז אנחנו עוברים מ-Interpreted ל-Tier 1 Profiling ל-Optimized, לכל חתיכת קוד שרצה במערכת. אם משהו עוד לא רץ בכלל, הוא נמצא עדיין בצור. כן, זאת אומרת, פרופיילינג לא קורה ל-Interpreted קוד, קורה רק על ה-Tier 1 אם הפרופיילר קורה רק ב-Tier 1 או בשניהם, זה משתנה לפי ב-JVMs שונים. אבל באופן כללי, הסטטיסטיקות האמיתיות שמשתמשים בהן לאופטימיזציה הן מהצד הירוק. לפעמים האינטרפרטר כבר מתחיל לאסוף דברים אחרים, ויש ניסיונות שונים שהחלק הירוק גם יהיה קצת מהיר, אבל הוא לא מנסה יותר מדי. אז מסתבר שאם האינטרפרטר יאסוף קצת אינפורמציה מעבר לכמה פעמים זה רץ, אז אפשר לעשות כמה אופטימיזציות בצד הירוק שהן גזולות ונותנות לנו מהירות, אבל לא משתמשים באינפורמציה הזאת באמת בשביל הכחול. כל האינפורמציה לכחול באה מהירוק. עכשיו, הראיתי לכם את המעבר הזה. המעבר הזה הוא לא חד. אנחנו ניכנס ללמה הוא לא. הוא לא חלק כזה. זה לא מכאן לכאן לכאן וזהו. אתם רואים שיש כאן קפיצות. הלוך ושוב קצת. ואנחנו ניכנס למה זה הקפיצות האלה. וניקח את העובדה הזאת שזה הקוד שאנחנו מריצים, והוא משתנה לאורך זמן. תסתכל על מה זה אומר לזמן תגובה, למשל. הזמן תגובה לאורך זמן נראה ככה. בהתחלה אנחנו מריצים קוד צהוב, הוא איטי. ואז לאט לאט אנחנו מוסיפים קצת ירוק, והירוק הרבה יותר מהיר מהצהוב. בפקטור של פי 3, פי 5, פי כמה, כן? זה מרשים, אבל עדיין לא אופטימייזד באמת. ואז אחרי שיש לנו אותו, אנחנו מתחילים לייצר קצת כחולים כאלה, וכשמגיעים לזה שכל מה שרץ כחול, אנחנו בהרבה הרבה יותר מהירים מאשר כשהתחלנו. הפקטור הזה הרבה פעמים הוא פי 30, פי 50, לא איזה פי 2 או 3. תלוי מה הקוד. אז אנחנו בסוף מגיעים למהירות כזאת. אבל בהתחלה הזמן תגובה הוא ארוך. מעבר לזה, מה שעוד משחק יחד עם זה, זה גליצ'ים אחרים שה-JVM עובר אותם. מכל מיני סוגים, בעיקר garbage collection. garbage collection קורה, כשכל פעם שהוא קורה, אז הריספונס טיים יקפוץ ואז יחזור. הוא משפיע על הריספונס טיים רק בזמן שהוא קורה. האופטימייז או לא האופטימייז קוד משפיע כל הזמן. עכשיו, אם נסתכל על זה לא בתור ריספונס טיים, אלא בתור מהירות, צריך פשוט להפוך את זה. זה כל על אחד חלקי בעצם. וככה נראית מהירות לאורך זמן. אנחנו מתחילים ממעט מאוד מהירות. זה צהוב, זה איטי, זה לוקח הרבה זמן. אז זה איטי. ואז המהירות גדלה, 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 עם קצת שינויים לאורך זמן, עד שהיא מגיעה לרמה כזאת חצי יציבה, די יציבה, אבל זה לא רמה יציבה אמיתית, כי אתם נמצאים ברמה הזאת, ואז נופלים לאפס וחוזרים, ונופלים לאפס וחוזרים, זה הצירות של המערכת. הצירה של המערכת זה אפס. והמזל זה שזה עוצר רק לכמה זמן, ואז זה חוזר לפול מהירות. אז זה העולם שבו אנחנו חיים. עם הזמן זה ימשיך. פה ושם יהיו איזה רעשים אחרים, אבל באופן כללי זה ההתנהגות שאנחנו רואים. כן. זה דוגמה לתוכנה שהיא תמיד עוברת באותם פלואים? יש גבול לכמה, אם יש לי תוכנה שעוברת בפלואים אחרים, אז יש גבול לכמה אפשר לעבור מהצהוב לכחול?
הגבול לכמה אפשר לא קשור כל כך לכמה פלואים שונים אתה עובר, אלא JVM מנהל קוד קאש, זה איפה שהוא שם את כל הקוד הזה, ולרוב יש מצבים שזה מוגבל והוא לא יכול לייצר יותר קוד כי אין מקום. אז הוא לא עשה אופטימיזציה של הכל, אבל בוא נניח רגע שיש מספיק מקום בקוד קאש, שעשית אותו מספיק גדול. ודרך אגב זה כן דבר חשוב, אם הקוד קאש קטן מדי, יהיה לכם בעיה שלא כל לא כל הקוד הוא אופטימייסט. בהנחה שמגיעים לשם ובהנחה שהפלואו של התוכנה במקרה הזה, באינסטנס שלך עכשיו, הוא אחד, לא קשור למה הפלואו באינסטנס אחר, אז הוא יתייצב על האופטימייסט לפלואו הזה. במצב שהתוכנה עצמה משנה את הפלואו שלה לאורך זמן, דברים מעניינים קורים ונדבר עליהם קצת יותר מאוחר. בוא נדבר קצת על סרברים, כי הבטחתי. אז הנה רשימה של מודלים של צ'יפים לסרברים מה... אנחנו עכשיו 8 שנים האחרונות בערך, 2009. התחלנו עם הלם, שזה... זה היה קפיצת דרך בארכיטקטורה של x86 לסרברס. הייתי אומר שעד הגרסה הזאת, מה שהיה ל-x86 לסרבר היה בעצם PC גדול. שדחפו אותו לסרבר, היה לו פרונט סייד בס ורם רק בצד השני שלו וכו'. נהלם הפך את זה למשהו מודרני שנראה יותר כמו סרברים אחרים. ועברנו כבר הרבה איטרציות כאן. יש את השם, הקוד ניים של הארכיטקטורה, המודל של ה-two socket server chip לידו, התאריך שם, והעמודה האחרת זה פיצ'רים. כזה, איזה דברים מעניינים הוסיפו בגרסאות האלה. ובנוסף לזה יש לנו כמה CPUs או כמה cores יש לנו על צ'יפ. שאתם רואים את הגידול הקונסיסטנטי לאורך זמן שם. אין כאן איזה משהו מפתיע. מורס לא ממשיך לייצר לנו יותר ויותר באותו מחיר כל שנתיים או משהו. וזה עובד, זה לא הפסיק. בעיקר זה מייצר יותר ויותר קורז, אבל הקורז כן עושים דברים מעניינים וחדשים. המהירות של הקורז לא מאוד השתנו ב8 שנים האחרונות. פריקוונסי מאוד דומה. אבל האינסטרקשן שמריצים וכמה אינסטרקשן אפשר בסייקל וכמה פעולות בעצם האינסטרקשן זה יכולים לעשות, כן השתנו בצורה מהותית, ואני אראה לכם עוד דוגמה טובה למה זה אומר, אם משתמשים בזה נכון. אנחנו בערך כאן היום. אנחנו בקצה התחתון של כאן היום. אם אתם היום קונים סרבר חדש, כנראה יהיה בו ברודוויל. אם אתם הולכים מריצים משהו על AWS, אמזון או קלאוד אחר, רוב הסיכויים שרוב המכשירים יהיו ברודוויל או הזוויל לפחות. זה מה שיש עכשיו, זה לא מודרני חדש, אולי פעם יהיה, זה כרגע. וסקיילייק, איזה יום היום? לא, ממש כזה, אני לא יודע באיזה יום זה יצא, אבל הציפייה לפחות זה מתישהו בחודש, חודשיים הקרובים, האדום הזה יעבור. מה? בקלאוד של גוגל כבר רץ. כן, יש, בקלאודים מקבלים דברים לפני זה, אבל אסור להם לדבר עליו יותר מדי לפני וככה. כן, כי בעצם לא הכריזו עליו, אז אסור לך לדעת מה יש בו. כן. גם אמזון יש להם, אבל... אבל זה דברים קיימים, ואנחנו נמצאים ממש במעבר לדור הבא כאן. האדום זה עכשיו כרגע, יש את זה, זה רוב הסיכויים שאתם תרוצו על זה אם אכפת לכם מביצועים. והפיצ'רס כאן הם מעניינים, ה-AVX זה גרסה מעניינת יותר, עם יותר יכולות של וקטוריזיישן, מה שהיה MMX ו-SSC לפני זה, פעולות עם וקטורים על, שהתחילו לחשוב לא רק על סיגנל פרוססינג ו-Add Multiply ו-Floating Point, אלא גם על אינטג'רס ופעולות מעניינות על אינטג'רס. AVX2 שהופיע בהזוול וברודוויל עכשיו, הוא עם יכולות מאוד מאוד חשובות שנותנות לנו להשתמש בווקטור פרוססינג, בווקטורים, לפעולות שלא היינו משתמשים בהם קודם, לדברים רגילים, לקוד רגיל אידיומטי שמתחיל להשתמש בווקטורים בלי שאתם התכוונתם לעשות אותם. זה מאוד מעניין. ובנוסף לזה יש לנו דברים מאוד יפים כמו טרנזקשנל ממורי שהגיע עכשיו. היה אמור להיות בהזוול אבל לא עבד טוב, אז הורידו אותו לברודוויל. וביט מניפוליישן וכולי. בסקיילייק יש לנו AVX512, שזה עוד גרסה, עוד יותר חשובה של זה. גם וקטור פרוססינג יותר רחב, עוד יותר פעולות, אבל גם יכולות חדשות שנותנות לנו לעשות דברים עוד יותר טובים עם קוד.
שלא יכלו לעבוד קודם. כן. ASNI זה דבר משמעותי, אבל אני לא שמתי את זה כאן, כי אני לא יודע איך להשתמש בו לביצועים. כן. לא, זה נכון לחוד, אבל כן, אז יש את המיפוי, המיפון של סתם instruction streams לדברים כמו encryption והשינג, אבל זה מטפלים בזה באינטרינזיקס לחוד. זה קצת כמו איך שווקטור instructions השתמשו בהם בשביל להפוך מטריצות, כן? אבל אני לא יכול, אני קשה לקחת קוד רגיל שמישהו סתם כתב בלי לחשוב בכלל להשתמש בזה, להגיד, וואו, אפשר להשתמש בזה, כן? זה מותאם מאוד חזק לפעולה מסוימת. אולי להשינג. כן. אם עשית את ההשינג, בדיוק כמו שהוא התכוון. כן. וזה ההבדל. זה איפה שיש דמיון בין זה ונגיד MMX ו-SSE, או אפילו AVX הראשון. שאם עשית בדיוק את הפעולות שהם התכוונו, יש צורה להתאים את זה, אבל אם עשית משהו קצת שונה, כמו כן, בוא נעשה את ההש, אבל רק אם זה זוגי. בום, הכל מפסיק לעבוד, כן? טוב, עוד דברים להסתכל עליהם מבחינת טרנדס. כן. אתה יכול ליהנות מהפיצ'רים שתיארת, גם אם אתה חי בקלאוד שזה virtualized? כן, כל הפיצ'רים שהראיתי כאן, מה? כן, אם אפשר להשתמש בפיצ'רים שהראיתי כאן, לא, סליחה, אחורה. בפיצ'רס האלה גם הם רצים בקלאוד, והתשובה היא כן. עם ה-CPU שאתה רץ עליו בקלאוד, או עם הדור המתאים, עם היכולת הזאת, ואתה מריץ קומפיילר, או JVM במקרה הזה, שמזהה את היכולת הזאת, ניקח את הקוד שלך שקיים עכשיו, ומפה אותו בצורה הכי אופטימלית למה שה-CPU הזה יכול לעשות. אז כשמופיעים פיצ'רים חדשים, JVMs שמסוגלים להשתמש בפיצ'רס האלה, יכולים לקחת את הקוד שלך ולהריץ אותו יותר מהיר. גם אם זה בקלאוד. כל זמן שהקלאוד לא משקר לנו ואומר שזה איזה פנטיום M במקום זה, שהוא יכול לנסות לעשות, אבל כן. הפוך, שהוא באמת, שהוא לא יכול להריץ את זה באינטרנסיק והוא עושה חסימולציה. כן, אבל לכל הפיצ'רס האלה, קלאודס נותנים להם פשוט לרוץ. זה user mode accessible features, לא צריכים שום permissions או privileges בשביל להשתמש בהם. זה כולל טרנזקשן ממורי דרך אגב, שמעניין. אוקיי, אז דברים אחרים מבחינת כיוון וטרנד. ה-CPUs שרצים היום, הם מדהימים מבחינת היכולת שלהם להחזיק דברים באוויר באותו זמן. כשאנחנו אומרים שהם עושים כזה ג'אגלינג של הרבה אינסטרקשנס ואיזה סדר להריץ אותם, אנחנו מדברים על 3 או 5 או 10. אנחנו הולכים לעבור עכשיו מ-192 ל-224 אינסטרקשן שרצים, שהם בדרך לקומפלישן, באותו זמן, באוויר. והסט הזה של האינסטרקשן יכולים להכיל בתוכם 72 לודס שונים מהזיכרון, ו-56 סטורס שונים לזיכרון, באותו זמן. ובאיזה סדר שהם יקרו, נתפוס אותם ונריץ את הדבר הבא שייתן לי להריץ את הפעולה הבאה. ה-CPU עושה את זה בצורה מדהימה, הוא מוצא את הדרך לרוץ קדימה דרך זה, ואם אתם מנסים להבין למה כשאתם מסתכלים על ה-instructions ואתם חושבים אולי נהפוך את הסדר שלהם, זה יהיה יותר מהיר או לא, אתם רצים בתוך מערכת שחושבת 224 קדימה, צעדים, ביחס לכם, קשה מאוד לעשות דברים שיגרמו לשיפורים בביצועים ולשנות את הסדר של פעולות במערכת כזאת. רוב הסיכויים שמה שתעשו, אם תשנו את הסדר של פעולות, זה תעשו את זה יותר איטי, בגלל שה-CPU נבנה לאיך שעשיתם את זה קודם, והוא מסדר את זה, ושיניתם את הסדר, אולי לא מזהה את הפאטרן יותר או משהו. חופן, זה מערכת מאוד מסובכת שמחזיקה המון דברים באוויר באותו זמן. זה לא המודל הקלאסי הזה של נעשה אחד ונעשה אחד ונעשה אחד ושהם יכולים. אני לא הולך להיכנס לכל הפרטים האלה, אבל זה בלוק דיאגרם שמתחיל מלמעלה עם instruction fetching ואז decoding ו-branch prediction ו-scheduling של ה-instructions למה לעשות מתי, כי אנחנו מחזיקים את כולם באוויר, ואז כשהם מביאים איך נותנים להם לרוץ הלאה, ואז הביצוע של ה-instructions עצמם בצד הכחול והירוק למטה, שזה הפעולות עצמם כמו ה-ALU שמחבר או עושה דברים על integers, ה-vector units, load store units וכו'. אם אנחנו מסתכלים על חלקים של זה לאורך זמן, למשל סנדי ברידג' בצד ימין והזוול בצד שמאל, שזו הגרסה יותר חדשה, במודלים של אינטל הנטייה היא
לחדש פיצ'רים כאלה כל שני ג'נריישנס, אז האזוול וברודוול הם דומים, סנדי ברידג' ואייבי ברידג' הם דומים, זה השינוי, זה הסטפ עם השינוי. זה החלק של הגישה לזיכרון, לקאשים והזיכרון מהקור. הדברים הרלוונטיים כאן זה שיש לנו פי שתיים בנדוויץ בין ה-CPU וה-L1 קאש שלו. הרוחב של הבאס גדל פי שתיים. הרוחב מ-L1 ל-L2 גדל פי שתיים. בקפיצה של ג'נריישן הכפלנו את הבנדוויץ ל-L1 ו-L2 וכתוצאה מזה גם לסטרימינג לזיכרון. בנוסף לזה, המספר הפעולות שיכולות לקרות בזאת זמן והפעולות השתנו גם. אם אנחנו מסתכלים על הפעולות עצמם שהן לא load ו-store, אלא פעולות שנעשות בין רגיסטרים ופעולות ביניהם, עברנו מיכולת לעשות שישה דברים בערך בהלם וסניבריס לשמונה דברים באותו זמן בהאזוול. באינסטרקשן אחד שמונה דברים יכולים לקרות באותו זמן. מתוכם אני חושב שניים זה load store ושישה כאלה. עוד תוספות, המעבר מ-SSE בנהלם ל-AVX בסנדי ברידג' ל-AVX2 בהאזוול, זה הרחבות של ה-AVX2 הוא 256 ביט, הוא פי שתיים יותר רחב לפעולה, ואפשר לבצע שתי פעולות כאלה בסייקל. יש גם תוספות של שיפטרים, בנהלם היה רק שיפטר אחד, יכלנו לעשות הרבה דברים, אבל רק שיפט אחד בסייקל, עכשיו אפשר שניים, ואפילו יותר מזה עם וקטורים. זה הכל דוגמאות לדברים השתפרו, יש יותר מה לעשות. פעולות שפעם היו נראות יקרות, היינו עובדים על איך לעשות דברים ככה שנצטרך רק שיפט אחד, נחבר ואז נעשה שיפט, במקום להפך עכשיו לא צריך לחשוב עליהם יותר, או זה עובד יותר מהר הפוך. בוא נסתכל קצת על קאשים. קאש סטרקצ'ר של סרברים היום, ודרך אגב זה קצת משתנה אולי עוד מעט, אבל ה-L1 קאש של כל הגרסאות האלה היא 32K, instruction ודאטה, L2 dedicated per core של 256K, זה קבוע, הגודל הזה לא השתנה בשמונה שנים האחרונות, ו-L3 זה איפה שיש הבדלי גודל, יש לנו בערך 2.5 מגה בייט לקור בצ'יפ, זה השתנה בין 2, 2.25, 2.5, וזה עוד מעט השתנה עוד פעם בסקיילייק. וזה איפה שהצ'יפים עם יותר קורס, יש להם L3 יותר גדול. זה דבר מעניין, במיוחד אם חלק מהקורס לא משתמשים בהם, הקורס האחרים מקבלים קאש יותר גדול, ואפשר לשים עד 55 מגבייט של קאש בצ'יפ אחד היום. זוכרים שפעם היה 640 קילובייט במחשב שעלה הרבה כסף? אז יש לנו מקום להרבה כאלה כאן. ה-TLB, שזה דבר שמדברים עליו פחות, אבל הוא מאוד חשוב מבחינת ביצועים, והוא השתנה בצורה מאוד מהותית בגרסה של האזוול וברודוול. התפקיד של ה-TLB זה Translation Look-Aside Buffer, זה הדבר ב-CPU שכל פעם שניגשים לכתובת, מתרגם את הכתובת הווירטואלית לכתובת פיזית. כל גישה לזיכרון משתמש ב-TLB. ל-CPU יש קאש של מה התרגום הזה. אם אנחנו משתמשים בכתובת שנכנס, שפוגעים בה בקאש, בדפים, באזורים שהם ממופים, זה קורה מיד. אם אנחנו מפספסים ב-L1, הולך ל-L2. אם אנחנו מפספסים ב-L2, ה-CPU הולך ללכת לעשות walk של hardware walk של page table בזיכרון, שיכול ללכת דרך 8 פוינטרים עם 8 L3 misses לפני שהוא יגיע לתוצאה. אז המחיר של פספוס ב L2 TLB הוא עצום. והרבה פעמים כשאנחנו מסתכלים על דברים עם קוד גדול, למשל הרבה optimized code, מה שאנחנו רואים זה ביצועים של L1, של למשל TLB I-misses, יכולים לקבוע להיות הבוטלנק, או TLB D-misses כשאנחנו מסתכלים על דברים גדולים. הדבר המהותי, המהותי מאוד שהשתנה בגרסאות האלה, בשתי הגרסאות האלה שהראיתי, זה לפני האזוול, המיפויים של ה-TLB היו או 4K או 2 מגבייט למיפוי, אבל 2 מגבייט עבד רק ב-L1 ורק עשרות בודדים של entries. היה L2 גדול, אבל הוא היה טוב רק ל-4K mappings. אז אם היה הרבה דפים קטנים, שזה היסטורית מה שהיה אז, אז היה מהיר, אבל אם היינו משתמשים בדפים גדולים,
כל דף גדול של 2 מגבייט הוא פי 512 יותר גדול מהבאקי, זה מאוד מהותי שם, אבל המספר היה יחסית קטן, אנחנו יכולים להחזיק מיפוי לאיזה 60 מגבייט של דברים לפני שיש לנו L2 miss ב-TLB. השינוי העצום שקרה זה שבהזוול ה-L2 יכול להחזיק או 2 מגבייט או 4K, אז הוספנו 1,000 entries של 2 מגבייט. זה 2 גיגבייט של cached address space ל-CPU, ובברודוול זה גדל בפי 1.5. הקפיצה הזאת היא מדהימה, היא לא קפיצה קטנה. האפקט שלה על המיפויים של קוד, המיפויים של דאטה בדאטה סט גדולים היא מאוד גדולה, ואנחנו רואים ירידה לבעצם אפס ITLB misses במעבר לארכיטקטורות האלה ביחס למה שהיה קודם, שהרבה פעמים הבוטלנק היה המספר הזה לביצועים. אוקיי. קצת ציור של איך הדברים האלה נמצאים ביחד בצ'יפים. Two socket topologies, שזה 95%+ מהסרברים בעולם, נראים ככה. שני סוקטים מחוברים ביניהם עם high-speed interconnects, ה-QPI. קורס יושבים על כל סוקט, וזיכרון ישר, נדחף ישר מהסוקט עצמו, עם כמה channels, ואז יש לנו IO בלמטה. זה לוגית איך שהדברים נראים. לא השתנה בהרבה מאז נהלם, חוץ מזה שבנהלם היה רק חיבור אחד בין שניהם, עכשיו הכפילו את הבנדוויץ מתישהו באמצע והוא גדל עוד. אז זה המערכת כולה. יש כאן קצת אפקט של נומה, קור בצד ימין שצריך לגשת לזיכרון בצד שמאל, עובר דרך הקונקטורים האלה, אבל הם נוטים להיות עם הרבה מאוד בנדוויץ, עם היכולת לעמוד בזה סימטרית כמעט. במערכות מאוד גדולות יש לנו אפקטים נומה יותר גדולים שנוצרים בוטלנקס בגלל שקופצים כמה צ'יפים, אבל כאן הבנדוויץ הוא פחות או יותר בלנסד. אם אנחנו מסתכלים בתוך הצ'יפ אבל, הציור נראה משהו כזה. יש כאן הרבה טקסט קטן שלא חייבים לקרוא אותו, אבל הקורס עצמם יושבים על כזה רינג. זה דול רינג כזה, אם הולכים מהקור בצד ימין לחתיכת L3 קאש שיושבת עם הקור בצד שמאל, אז הולכים מסביב לרינג חצי דרך ואז חוזרים או הולכים בצד השני. אז לאיזה חלק של ה-L3 אני נוגע, זה משפיע על כמה רחוק החלק הזה, וה-L3 הוא ברוח כזה שווה ערך בכל הצ'יפ, בצורה שקשה לשלוט עליה קאש אחד כאן וקאש ליין אחד כאן וסטרייפט, אז בעצם אנחנו מתפזרים על ה-L3 בצורה, ה-L3 עצמו הוא לא לגמרי אחיד, אבל מתפזרים עליו על high-speed interconnect כזה בתור הקאש, ואז הולכים לזיכרון למטה דרך אותו רינג. אז ככה דברים נראו עד לפני איזה 3 שנים בערך. והיה שאנחנו מוסיפים עוד ועוד ועוד קורס לדברים האלה, לרמה שקשה להחזיק כל כך הרבה קורס על רינג סטרקצ'ר אחד. אז המודלים החדשים נראים ככה. יש לנו 2 רינגס בתוך הצ'יפ. וכל אחד מהרינגס דוחף זיכרון לחוד, ושני הרינגס מחוברים ביניהם עם high-speed interconnect על הצ'יפ. עכשיו, מה שזה יוצר זה מצב מעניין שבו הולכים מהקור הכי ימני, ולהגיע לקור ל-L3 בצד הכי שמאלי, צריך לעבור דרך חצי רינג, ואז interconnect, ואז עוד חצי רינג. יכול להיות רחוק. וזה מגיע לרמה שיש היום בחירה, מ-Haswell ומעלה, אני חושב, בקונפיגורציה של אם אנחנו רואים את הצ'יפ בתור דבר אחד עם הרבה קורס ו-L3 shared לכולם, זה לוגית זה, אבל מתחיל להיראות קצת מוזר, או שמחלקים את זה לשניים עם מה שנקרא COD או Cluster on Die זה הצ'יפ, ובעצם יש לנו כאילו 2 צ'יפים בצ'יפ, כל אחד מהם הוא נוד משלו של נומה, ה-L3 הוא רק בצד שלו, הוא חצינו את הקאש לשניים, אבל יש לנו מהירות יותר גבוהה וקונסיסטנטית בתוך זה, והם מפורדים יותר טוב. מה שאנחנו רואים במקומות שמאוד חשוב להם פירוד של ביצועים, והם יודעים איך המערכות שלהם עובדות, לפעמים הם מעדיפים את הפירוד הזה, כי אפילו שיש לנו רק חצי מהקאש, החצי הזה של הקאש לא מושפע לרעה מהחצי האחר, ומקבלים יותר מהירות. אז יופי, זה מה שקורה אם הקלאסטר נראה ככה. אבל הקלאסטר נראה ככה רק בצ'יפים הכי גדולים, עם הכי הרבה קורס. ואם אנחנו עם הצ'יפים היותר קטנים, עם המעט קורס, הוא נראה ככה. אז יש לנו את זה, יש לנו את זה. ויש מצב מאוד מעניין שאני שמתי לב עליו. רוב האנשים לא קונים את זה ולא קונים את זה. הם אומרים, טוב, אני לא צריך את הכי גדול.
לא צריך את ה-22 או 24 קור, נעשה 18, נעשה 16. נראה כמו מספר טוב, נכון? ואז קניתם דבר שנראה ככה. יש לכם 1.5 רינג. וכשיש לכם 1.5 רינג, זה מצב מאוד מעניין. לא כל הקור זה אותו דבר, יש קור שהם פחות טובים מאחרים, ה-L3 מרוח בצורה מוזרה. אפשר עדיין לחלק את זה, אבל באמת רוצים, לא בטוח. רוב האנשים לא מודעים בכלל שהסרבר עכשיו לגמרי לא סימטרי בתוך הצ'יפ, וחלק מהקורס בצ'יפ הם לא כמו השאר הקורס, אין כאן... הקורס שיושבים על החצי הזה, אולי זה יותר טוב, או חדיי פחות טוב, לא יודע, אבל זה שונה. אז אני לא אומר, אל תשתמשו במערכות האלה, אבל תהיו מודעים לזה שהקורס מתחילים להיות מוזרים. אם אתם מודדים מהירות למשל, איזה קור אתם נמצאים עליו יכול להשפיע בצורה מאוד מהותית על המהירות שתמדדו. בגלל החוסר סימטריות המאוד גדול הזה, זה לא סתם חוסר, זה לא רק non-uniform, זה שונה. אין כמה זה יש שם? חמישה קורס על החצי רינג ההוא, הם לא מתנהגים אותו דבר כמו ה10 קורס בצד השני. אוקיי, כן. אבל גם יכול להיות לך בגלל נניח חיסכון בחשמל, יש הרבה דברים שיכולים לגרום לרעש. זה פשוט מוסיף לבעיה, כן. וזה דבר ש... מה שמעניין כאן זה אנחנו נוטים לחשוב על המערכת בתור כזה אידיאל. יש לנו 8, 10, 12, 14, 16, לרוב לא 15, כן? אבל ככה וככה קורס, אבל מעניין להסתכל איזה מודלים מאורגנים איך בתוך המערכות האלה, כי לפעמים אנשים... זה גורם להתנהגויות נורא מוזרות ולרעש, כזה... רוב האנשים מסתכלים על סוקט, אבל לא חושבים על להחזיק כל חלק על כל קור כשהם מודדים ומשווים, ואז יש... המהירות שאתם מודדים משתנה בצורה מדהימה בין ריצה לריצה, או אפילו בין שנייה לשנייה. בגלל שבמקרה אתם כרגע עובדים עם חצי מהקש, או עם פי שתיים מהקש. או עם פי שתיים מהשכנים שמפריעים בקש, כזה. טוב, אז זה לגעת קצת בחומרה חדשה. יש כל מיני שיקולים, השיקולים הטופולוגיים האלה, יש דברים שאפשר לעשות איתם ברמת המערכת הפעלה וה-JVM, אבל השיקולים של פיצ'רס הם מאוד מעניינים. אז בואו נסתכל קצת על דוגמה ספציפית לשיקולים של פיצ'רס, ואז אני אגיע קצת לקומפיילרים וכו'. דרך אגב, אני מסתכל פשוט על הזמן, וזה הולך קצת יותר לאט ממה שתכננתי. זה יהיה מעניין, אני מבטיח, תישארו, אבל אני פשוט מודיע לכם, זה ייקח, חשבתי שזה ייקח בערך 50-55 דקות, אני חושב שזה קצת יותר ארוך מזה. אולי בעוד איזה 10 דקות, רבע שעה לפני השאלות. טוב, טוב, בואו נסתכל על machine code. עכשיו, לפני שאני עושה את זה, אני רק רוצה להגיד לכם, אם אתם אוהבים לראות machine instructions, אז זה איפה שבאמת יהיה כיף. ואם אתם לא אוהבים לראות machine instructions, אז תיקחו כזה נשימה עמוקה, תחכו איזה 5 דקות, זה יעבור, אוקיי? זה לא כל התוכן אחרי זה, זה מלא machine code. אז איך אני מסתכל על machine code? לזינג יש פיצ'ר מאוד מעניין, שהוא כזה built-in profiler עם בראוזר. אפשר פשוט להתחבר ל-JVM עם בראוזר, לראות את הקוד החם, להגיד, אני רוצה לראות את התוכן של המתוד הזה, ואז הנה machine instructions. זה ממש האינסטרקשן על ה-CPU שרצות. כן? אז זה יופי, זה מאוד קול ואין המון אינפורמציה שם, וזה מאוד קשה לקרוא. כי לרוע המזל, כשמסתכלים על משין קוד, יש הרבה מאוד משין קוד, ורוב המשין קוד לא עושה כלום. הוא עושה דברים בצורה מאוד נדירה, שצריך אם צריך, אבל קשה למצוא איזה חלק מהקוד, זה הקוד שאני כתבתי ושבעצם רץ. אז אני יכול להראות לכם איך אני מוצא חתיכת קוד מג'אווה בתוך המשין קוד. ניקח את הקוד הזה. זה לופ בג'אווה שמחבר את כל המספרים בארי. לופ פשוט. זה לופ שדי ברור שאפשר אולי לעשות לו דברים מעניינים. עכשיו אני רוצה לראות את הלופ הזה בתוך הקוד, אז הנה הקוד. וקשה לראות את הלופ בתוך הקוד. ויש לזינג פיצ'ר מאוד יפה. בגלל שזה פרופיילר, בנוסף לקוד יש לי את האחוזים. בוא נראה אם... יש לי פיצ'ר מאוד יפה של הפוינטר הזה, בוא נראה אם הוא עובד. וואו. רגע, בוא נעשה עוד. הנה, זה פוינטר חדש של לוג'יטק דרך אגב, כן. פעם ראשונה שאני עושה זום והרצאה, כן.
ומה שיפה דרך אגב, זה יופיע בהקלטה. זה לא לייזר פוינטר, כן? אוקיי, אז יש לי כאן אחוזים ליד כל אינסטרקשן. זה אחוז זמן שבילינו באינסטרקשן הזה. והסיבה שזה מאוד מאוד שימושי כשאנחנו מסתכלים על המשין קוד, זה שאני מעוניין רק בחלק של הקוד שאני באמת מריץ. ובחלק הזה של הקוד אני יכול למצוא את הלופ שלי. אני לא צריך לקרוא את כל הקוד, אני, קודם כל אני מריץ אותו, נותן לו להתחמם, לרוץ, ואז אני מסתכל איזה חלק של הקוד חם. זה החלק היחיד שאני צריך להבין. לא ממש מעניין אותי מה הוא עושה בשאר הדברים, לא אכפת לי אם זה מיפוי טוב או לא טוב, אני לא רוצה אפילו לדעת מה הוא עושה, אני רק צריך לדעת מה ה-instructions כאן. טוב, מכאן קשה לי לקרוא שם, אז אני הולך לקרוא כאן רגע, כי זה כן instructions, אז מה בעצם קורה כאן? בדרך אגב, זה על וסמיר, שזה גרסה אחת אחרי נהלם, ומה שאנחנו רואים כאן זה שימוש ב-SSE Vector Instructions, 128 ביט ברוחב, ומאחר וזה לופ של פעולות של חיבור של אינטג'רס, כל אינטג'ר הוא 32 ביט, אז בפעולה אחת של וקטור אני יכול לחבר ארבעה כאלה, 128 ביט, ואם תסתכלו בקרוב, אז יש כאן שתי פעולות של move dqu, שתי פעולות של p-add, ושתי פעולות, ואז פשוט ה-add שעושה את הלופ עצמו. מה שהקומפיילר עשה כאן, זה הוא לקח את הלופ בצד ימין, עשה לו unroll פעמיים, זאת אומרת כל איטרציה של הלופ עושה בעצם פעמיים את הלופ, ובכל פעולה של הלופ הוא עשה שני לודים של וקטור ושני add של הוקטור. אני מניח שבסוף הלופ הוא יחבר את התוצאות של ה-add של הוקטור בשביל לסכם אותם, אבל זה המיפוי של החלק החם של הקוד. אז בעצם אנחנו עושים שני instructions שכל אחד מהם מעלים ארבעה integers, אז שמונה integers per iteration של add ושמונה integers per iteration של load ושמונה של add. זו דוגמה יפה של מה שג'יט קומפיילר שהוא עושה אופטימייזינג יכול לעשות עם הקוד הזה. אז זה קוד פשוט, שקל לעשות לו את זה. הוא ממופה יפה לפיצ'רס של SSE שחושב שאנשים ילכו ויחסקמו הרבה דברים או יעשו וקטור אדים או משהו כזה. אבל אם אנחנו ניקח את הפעולה הזאת ונריץ אותה על משהו יותר חדש, שיש לו וקטור פרוססינג אחרים, אז אנחנו מקבלים קוד כזה, שפה, מה אנחנו רואים כאן? הוא עושה vp-add, שזה פעולה שעושה בעצם את ה-load וה-add ביחד, במקום בתור שני instructions, והוא עושה את זה ארבע פעמים, אז זה unrolled ארבע פעמים את ה-loop, כן? שזה AVX2, כן? אז בכל איטרציה של הלופ יש לי ארבע instructions, כל instruction הוא פי שתיים ברוחב, 256 ביט, אז כל instruction הוא שמונה integers, בלופ אחד אני עושה 32 integer adds, וכשזה רץ על ברודוול, בסייקל אחד הוא עושה שניים כאלה. אז זה שני סייקלס לעשות את הלופ. שני סייקלס לעשות את הפעולות בלופ, ואז עוד סייקל לעשות את המסביב ללופ. אז עברנו משמונה אינטג'רס פר לופ ל-32. לאותו קוד, עם אותו JVM, אבל טרגטד לחומרה חדשה. כן. אתה לא יודע את הגודל של המערך מראש. מה זה? אתה לא יודע את הגודל של המערך מראש. נכון. אז כל הקוד הזה לפני ואחרי, זה מה שהוא עושה. הוא עושה את הפרי ומביא את זה לגבול שהוא aligned, ואחר כך עושה את הפוסט למה שנשאר אחר כך, ולפעמים הוא אפילו לא הריץ את הלופ הזה, כי יש לך הרי שהוא כזה קצר מאוד, אבל במקומות שהרי מספיק ארוך שזה יקרה, אז הקוד הזה יהיה חם ו-99% מהקוד יושב שם, הפיצוע יושב שם. למה יש שם חלק ש-0.8 וחלק ש-54? איפה זה 0.8 ו-54? זה פשוט... זה איפה שה-CPU גילה שהוא מבלה זמן. ודרך אגב, איפה שה-CPU מגלה שהוא מבלה זמן, זה לאו דווקא איפה שאתם חושבים. לרוב מוצאים את הזמן באינסטרקשן שמחכה לאינסטרקשן קודם. במקרה הזה ה-CPU, אם תסתכלו על זה מקרוב, אז יש כאן VP-Add, ארבעה VP-Adds, שניים מה-VP-Adds יש להם אחוזים גבוהים, ושניים יש להם אחוזים מאוד קטנים. למה? כן. הם יכולים לעשות שניים באותו זמן, אבל אז הוא מחכה לקודם, שיקרה. כן.
זה מה שה-CPU עושה, זה מדידה, זה לא סימולציה. יש שם שאלה מאחורה? אז אם שאני אדגים את כמות הזמן שהספלאש שלך באוברול, או כמה פעמים הספלאש הזה היה בסך הכל הספלאש? הטכניקה היא קלאסית ל-sample-based profiling. אתה מריץ את הקוד, ואז אתה עם טיקים רנדומליים עוצר אותו בזמן, ואיפה היית, אתה סופר. אז זה מספר, זה האחוזים של העצירות שהיו שם. בזמן. כן, אז אם אני, זה לא אומר שככה, אנחנו לא יודעים שזה המספר אינסטרקשן שקרה, אבל מאחר ואנחנו מודדים בלי קשר לקוד, אז אם רצתי את זה מיליון פעמים ורק מדדתי 1,000 פעמים, הסיכויים הם עדיין אותם סיכויים. ועובדים בתיק פרופילים, בכוונה מכניסים קצת רעש בשביל לנסות להימנע מפאטרנס. אבל זה לא דבר שרק אנחנו עושים, זה שיטה שכל טיק פרופיילר עושה. ואגב, טיק פרופיילר הוא הרבה הרבה יותר טוב מ-JVMTI-based profile או bytecode-based profile, בגלל שהוא לא skewed לקוד שאין בו safe points, למשל. אתם יכולים למצוא קצת, יש איזה מאמר של ניצן. כן, של ניצן, כן. דיבר על זה שעה וחצי. כן, ניצן יש לו בלוג שלם על זה והרצאות שלמות על... אני חושב זה שהפרופייל שלך משקר לך, או why is it? כן, JVM profiling, JVMTI lying to you, כן. זה לא משקר, דרך אגב, זה פשוט מדד אמיתי. ויש כלים אחרים שגם הם honest profiler או יותר טוב גם. כן. כל הסיפור שחסכנו כמה סייקלים פה וכמה סייקלים פה, והכל בהנחה שכל הדאטה שלנו הוא בתוך הקש, כי אם יש לנו קש מסכה הזאת, זה כבר הרבה פחות משנה. זה דווקא לא. היופי בדברים האלה זה וקטור אינסטרקשנס כאלה, לא רק האינסטרקשנס עצמם יכולים לעשות שניים בסייקל, אלא הם בעצם עושים סטרימינג לזיכרון, אנחנו עושים כאן לופ שעושה סטרימינג. ל-CPU יש הארדוור פריפצ'ר שרואה את הפאטרן, או שמתחיל לעשות פריפצ'ינג קדימה, ובעצם מסוגל להריץ את הלופ הזה, כולל אנטרימיסס בבנדוויס של הזיכרון, לא בלייטנסי של הזיכרון. וראית כמה לואודס הוא מסוגל להריץ באותו זמן. אז הוא מחזיק איזה 70 לודס בדרך לארי שלך. כל אחד מהם ברוחב של חצי קשליין. כן, אבל בקש לך מכמה שהוא מאוד דומה גם אם זה אינסטרקשנים נורא ישנים, כי הפריפצ'ר יביא את הכל מראש ואתה מוגבל בבנדוויט. אתה בפירוש מוגדל בבנדוויט כשאתה לא פוגע בקש, ולרוב הרייז כאלה לא יפגעו בקש, כי אתה לרוב עושה סטרימינג דרכם. אבל אתה לא מוגבל עם ה-latency, אתה מוגבל בבנדוויט לזיכרון. וקור אחד מסוגל לרוץ בקצב די מדהים. אני אראה לך מספר תכף איך זה נראה, כן? כולל L3-misses דרך אגב. טוב, אז זאת גרסה פשוטה. זה משהו שדי קל לראות איך נעשה לו וקטורייזינג. אז כן, אם אנחנו מזהים שהחומרה החדשה והאינסטרקשנס חדשים והווקטורייזר מבין שאפשר להשתמש בהם, נקבל פי 4 ביצועים על הלופ. זה יפה. דרך אגב, זה הציור שם של הנץ, הג'יט קומפיילר החדש בזינק קוראים לו פלקון, וזה הקוד שהוא מייצר. הג'יט קומפיילר זכרים עדיין לא משתמשים ב-AVX2. כן. איך אתה בעצם עוצר את המעבד? אתה ממש מחבר לג'יט? לא, בשביל זה משתמשים בפרפורמנס קאונטרס בעצם. אתה בעצם, הטכניקה שאנחנו משתמשים בה היא, אנחנו משתמשים בטיימר של לינוקס, בטיימר של לינוקס שבעצם משתמשים ב-thread CPU time בתור הטיקר, ולינוקס מעביר את זה ל-performance counters ברמת הקרנל. וייפר? אבל זה מופיע אצלנו פשוט בתור סיגנל כשיש את הטריגר. זאת אומרת, אנחנו מפגשים טיק ומקבלים טיק כשהסיגנל ברמת הפרוסס כשהוא הגיע. אבל המקום שהסיגנל קרה, אנחנו רואים את ה-PC ו... זה דבר שאתה יכול לעשות גם, דרך אגב, זה לא רק אנחנו עושים, כל פרופיילר שהוא טיק-בייסט יעשה, לא קשור לג'אווה דווקא. פשוט לנו זה בילט-אין ל-JVM. אוקיי, אז בואו נסבך את החיים קצת. בואו נעשה משהו שלא תוכנן להיות וקטורייז. בואו ניקח את הלופ הזה. אנחנו רוצים לחבר שני דברים, אבל לא את כולם. אנחנו רוצים לחבר אותם רק אם משהו מסוים קורה. למשל, רק אם המספר ב-B הוא זוגי, תחבר אותו ל-A. זה פעולה שהורסת וקטורים. כן? ועד היום אי אפשר היה לעשות לו וקטורייזינג. וזה לא חייב להיות רק אם זה זוגי, זה אם זה זוגי וזה קטן משבע, וכל מיני סיבות, כן? זה predicated addition, predicated operation, יש if בתוכו.
הוא תלוי בכל מיני דברים. אז היסטורית, מה שזה אמר, בגלל שיש כאן if, אז היינו עושים את זה, וזה מה שעד היום JIT compilers היו עושים, לא משנה מה ה-CPU. הוא ממופה, אני אראה לכם את שני הצעדים, זה unroll פעמיים של הלופ, כמו קודם, אבל אם תסתכלו על הפעולות, הפעולה בתוך אחד מהם זה move, test, jump not equal add, בדיוק הפעולות שיש כאן בזה. תעשה load ל-B, תבדוק אותו מול אחד, תקפוץ אם הוא לא שווה, ואם הוא כן, במצב ההפוך, לא משנה, שווה לא שווה, ותחבר. ממש הפעולות שאנחנו אומרים, הדבקטור נעלם. זה פעולות רגילות ל-CPU, וזה עשה אנרול פעמיים, כי ה-CPU יודע לעשות כל מיני ג'אגלינג, ואתם רואים שהוא משתמש ברגיסטרים שונים לכל אחד מהצדדים של זה, אז CPU יכול לעשות את שני הדברים האלה ביחד, אבל באיטרציה אחת של הלופ אני עושה רק שני אינטג'רס עכשיו. במקום 8 במקרה הקודם, או 32 במקרה החדש, זה הרבה הרבה יותר איטי, בגלל ששמתי if בתוך הלופ. אוקיי, אז זה מה שעד היום היה. הנה מה שיש היום. זה אותו לופ, בדיוק, מיוצר על ידי פלקון, על AVX2 על ברודוויל. זה 4 סטרייפס, שהם אינטרליבד אחד בתוך השני. ההיילייט כאן האדום זה סטרייפ אחד, זאת אומרת זה סיקוונס אחד של פעולות, הסיקוונס הזה מופיע 4 פעמים ככה, אחד בתוך השני. יש לנו 4, אני אעמוד כאן בשביל זה. 4 move DQU, 4 VPNs, כל אחד מהם יש 4 ממנו, או אינטרליבד ככה. עכשיו, מה שקורה כאן זה ל-AVX2 יש פעולות מאוד יפות. יש להם פעולות שיש להם מסקים. אנחנו יכולים לקחת דברים, לעשות עליהם משהו, אנדים, איפים, שווים וכו', ולייצר מסק, ואז להשתמש במסק, להשפיע על אם לעשות את הפעולות וקטור האחרון. אז מה שקומפיילר עושה כאן זה הוא לוקח, בוא נסתכל ספציפית מה הוא עושה, הוא הולך ומעלה את B לתוך YMM2 במקרה הזה, כן? זה, הוא קורא את B, אבל זה 256 ביט, אז הוא קרא 8 ביים. ואתם רואים, והוא עושה את זה 4 פעמים, אז הוא קורא 32 ביים, אבל בוא נסתכל רק על השמונה האלה. ואז הוא עושה end לדבר הזה עם איזשהו רגיסטר שיש בו קונסטנס, זה הפעולת end שם, יש בו מלא אחדים. הוא הכין אותם מראש, ללופ, כן? אז עכשיו YMM6 יש לו את התוצאה של end של B עם 1. עכשיו הוא עושה compare של התוצאה הזאת עם 0, שזה מה שיש ברגיסטר אחר. זה ממש הפעולות שיש שם, 1-1, אבל עם וקטורים. כי זה עכשיו, לשמונה דברים עשינו end. לשמונה דברים עשינו האם התוצאה של ה-end היא כזה או לא, ועד עכשיו שום דבר לא conditional. הפעולה ה-conditional היא כאן. זה קורא את A מהזיכרון, RCX זה הבסיס ל-A ולא לזה, לתוך YMM10, אבל רק לחלקים שבהם YMM6 הוא true. זה קורא רק את החלקים של A שבשבילהם ה-if הזה נכון. כאן הוא עושה את החיבור של YMM2, שזה מה שיש בו את כל ה-B'ים, עם YMM10, שזה מה שיש בו את כל ה-A'ים החשובים. שם את זה ב-YMM2, ואז הוא שומר בזיכרון את YMM2 חזרה לתוך A, שזה החיבור של A ו-B, אבל עוד פעם, רק לפעולות שבהם זה היה נכון, כי אנחנו לא רוצים את האדים האחרים בזיכרון, זה תוצאות לא נכונות. אז יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6 instructions לסטרייפ, שמייצרות את הפעולות האלה. 4 כאלה interleaved יפה אחד בתוך השני, CPU מריץ את כולם יפה ומהר, הוא עושה שני instructions לסייקל. עכשיו, המספר המעניין שיוצא מזה, מדדתי כמה מהר זה רץ. וזה לא ממש חשוב כמה זה מהר זה רץ ביחס לדברים אחרים, פשוט המספר האבסולוטי הוא די מדהים. ברודוויל של פחות מ-3 גיגהרץ מריץ את הלופ הזה ומייצר 2.8 ביליון אדס בשנייה. זה מספר יפה, אבל בוא נספור כמה פעולות נעשו כאן. אם היינו עושים את זה בלי וקטורים. אנחנו מריצים לופ, אז צריך להוסיף 1 ללופ, זו פעולה אחת, 1 ל-i, לבדוק אם i הגיע לסוף, פעולה שנייה, לקפוץ אם זה בסדר או לא, זו פעולה שלישית, אז add, test, jump. אנחנו בתוך הלופ, אז לקרוא מ-b,
סליחה, בוא נמשיך כאן. לקרוא מ-B, לעשות end ל-B עם 1, להשוות עם 0, לבדוק, לקפוץ אם ההשוואה נכונה או לא, אם אנחנו רוצים להיות בתוכו, אז אנחנו לוקחים את ה-B הזה, קוראים A, מחברים את A ל-B, ושומרים בתוך A. 10 פעולות לכל אינטג'ר. וזה עושה 2.8 ביליון של 10 פעולות בשנייה. זה equivalent ל-28 ביליון instructions לשנייה על CPU של פחות מ-3 גיגהרץ, בהשוואה לאותו לופ לא וקטורייזד. כן. וקצת השוואה מוטעית, כי בעצם גם אם לא היית משתמש ב-AVX למשל, אז הקומפיילר יודע לעשות טריפ און רולינג, ואז כבר העניין של לקדם כל פעם את ה-I הוא פחות נכון. נכון, אתה צודק, אז יש, אתה יכול להוריד אחד או שניים מהם כאן, ואתה יכול, והסקדג'ולינג של האינסטרקשנס במקרה האחר הוא גם. אבל ההשוואה במהירות ביחס ללפני ואחרי, או בלי הוקטור הזה, בערך פי 8. בערך כזה. פשוט על אותו CPU, לאותו קוד, אם אתה מוציא את הקוד ככה או בצורה הקודמת. ואת הצורה הקודמת זה פשוט לעשות את הקוד הזה, זה פשוט לייצר את הקוד הזה ולתת לברודו לעשות מה שהוא יכול עם זה. ההפרש מהירות ביניהם הוא פי 8 על אותה חומה. עכשיו, כמובן, זו דוגמה שהיא וקטורייזבל עכשיו ולא הייתה קודם. חיפשתי אותה, מצאתי אותה, לא חיפשתי הרבה. אמרתי, בוא נשים איף בלופ, נראה מה קורה. ובמקרה זה עבד. וניסיתי כמה לופים, הם עובדים יחסית פשוט. זה עובד גם עם האיפים מסובכים יותר, זה פשוט מוסיף צעדים. פשוט רציתי להשאיר את זה פשוט כי זוכרים, הבטחתי לכם לנשום עמוק וזה יעבור, אז זה היה הסלייד האחרון שבו אנחנו מדברים על משין קוד, אז זה עובר. עד אחרי השאלות, כן. מה אין להם ברנץ' פרדיקשן, נגיד, לא בגישה של הוקטורים? הברנץ' פרדיקשן נוטה להשתפר עם הזמן בכל מקרה, אבל אני לא חושב שיש לנו שינוי מהותי באיך אנחנו מייצרים קוד בשבילו. הוא היה כבר די טוב קודם, הוא פשוט סטטיסטית כל הזמן נעשה עוד יותר טוב. אבל אני לא יכול להגיד שפתאום קומפיילרים יכולים לעשות משהו חדש היום ביחס לפני 8 שנים בגלל שפתאום ברנץ' פרדיקשן הרבה יותר טוב. Next86 היה ברנץ' פרדיקשן טוב מאוד כבר לפני 10 שנים. אבל בזמן הזאת, כן. כן, ואם הבאמת גם אפילו יכול לעשות ספקולציה של הזה ולהריץ עוד instructions קדימה, לעשות prefetch קדימה וכו'. אפילו לא ראינו את זה בשום דוגמה של הקוד. כן, ה-CPU, זה דבר שהקומפיילר לא מנסה לעשות כי ה-CPU עושה בעצמו. אז זה נכון שכאן ה-CPU יריץ את זה בצורה שהוא יעשה unrolling משלו כאילו. או ספקולציה מעבר. דווקא הווקטוריזציה דופקת את המנגנונים האלה של ה-CPU ואז תקבל משהו שעובד בפריה. אז אמפירית זה רץ פי 8 יותר מהר, זו התשובה אני חושב. כן, זאת אומרת, התשובה לזה היא שהפרדיקשן הזה עובד גם בלופ הזה וגם בלופ ההוא. זה פשוט לופ שעושה הרבה יותר פעולות ועם פחות instructions, או עם פחות cycles ללופ עצמו. כי יש פחות dependency, כי הסטרייפ כאן הוא מאוד נקי. אוקיי, אז הנה, היה הרבה משין קוד והראיתי לכם שיש לנו ג'יט קומפיילר שמשתמש בחומרה חדשה היום כבר. ואנחנו מצפים שבנושא, כמו שיש לנו AVX2, כש-AVX512 יקרה, יהיו דברים עוד יותר יפים, כי סוגי האיפים וכמות הקוד מסביב לפני אחרי משתנים כשאנחנו יכולים לעשות AVX512. אז אם אני אסתכל על מהירות, חזרה לקונטקסט עצמו, זה מהירות. החלק של המהירות שאנחנו מדברים עליו כשמסתכלים על המהירות של הקוד שהקומפיילר מוציאים, זה החלק הזה, להעלות אותו יותר גבוה. כמה שנוכל להוציא יותר מאותו CPU כי ייצרנו קוד יותר טוב, נקבל יותר מהירות. כן? כן. פעם אחרונה שאני כתבתי לולעת פור כזאת אחד של אוניברסיטה. בקוד אמיתי, נגיד, זה הרבה יותר קשה. אם אני חושב על תוכנת ג'אווה מודרנית שמשתמשת ב-Stream APIs ו-Lambda Expressions, כבר אין שם איפים. זה הכל קונסטרקטס, שזה גם לא קונסטרקטס של השפה, אלא זה קונסטרקטס של ספרייה,
יש שם נסטינג מטורף, והאיף נמצא מאוד מאוד רחוק, ועליו יש קולט, וכל הדברים האלה, כל הצנרת שאנחנו עושים, אף אחד כבר לא כותב צנרת כך. מה היכולת של הקומפיילרים המודרניים לעשות אופטימיזציה לקוד כזה? אז בוא אני אענה לזה בשני חלקים. קודם כל, בפירוש נכון שכותבים היום גם בסטרים API וגם עם פילטרים ומאפינג וכו', שבעצם דוחפים את הלוגיקה עם האיפים לתוך משהו יותר עמוק מאחורי APIs. זה בפירוש קורה ואתה יכול להכניס שם את הלמדות שלך עם הקונדישנל שלהם. והקומפיילרים ינסו לעשות דברים זה, והם עושים דברים די מעניינים, אנחנו נגיע לחלק מהם, אני מקווה. אבל הצד האחר זה... הרבה אנשים עדיין כותבים את הלופים האלה, ואם זה לא ברמה שאתה כותב, זה ברמה שאתה קורא, של הקוד שאתה קורא אליו. זה נכון שסטרים APIs הם טובים לסטרימס, אבל יש הרבה דברים שהם לא סטרימס, והרבה דברים שרצים עליהם פשוט עם לופ פשוט. סטרינגים זה דוגמה אחת, ואתה יכול לעשות סטרים API לסטרינגים, אבל כשאתה קורא למתודס בתוך ה-JDK שעושות איזה דברים ומחפשות איזה קרקטר, זה וקטורייזבל עכשיו. ואם אתה מחפש איזשהו קרקטר שאחריו יש קרקטר עם קונדישן, זה וקטורייזבל עכשיו. יש כל מיני דברים מאוד מעניינים שקורים כתוצאה מזה שקוד רגיל קיים עכשיו. לא החדש שהכותב מחר כשאתה רוצה סטרימס, אלא קוד רגיל שאתה רק חושב עליו בתור איטרציה על הרי. אז במקום שאתה לא משתמש יותר בארייז, אז נכון. אבל יש עוד המון ארייז. והמון קוד קיים שזה פשוט עושה לו לרוץ יותר מהר. עכשיו, אני לא רוצה שתחשבו כתוצאה מזה שפתאום כל הקוד רץ פי 8 יותר מהר. אם הוא וקטורייזבול, דברים מאוד מעניינים קורים, ולפעמים זה עצום ולפעמים זה לא. אנחנו מריצים דברים כמו מייקרו בנצ'מארק של נטי, אז יש מקומות שפתאום אנחנו רואים את המייקרו בנצ'מארק הזה רק פי 10 יותר מהר, ויש מקומות שאנחנו רואים 2% יותר מהר. כי תלוי מה הוא עושה. אבל יש הזדמנויות שקורות והן משתפרות עם הזמן. טוב, אני רוצה לעבור לקומפיילר סטאפ שהבטחתי, וזה קצת ייגע על החלק של, אוקיי, מה הקומפיילרס יכולים לעשות מקרים כאלה, אבל נתחיל מדברים מאוד בסיסיים. Simple compiler or optimizer tricks. חשוב להבין שלקומפיילר מותר לשנות את הקוד שלכם כל זמן שהוא לא משנה סמנטית מה הקוד עושה. וההנחה הבסיסית שאתם צריכים ללמוד לחיות איתה, אם אתם לא מבינים אותה עדיין, זה שהוא יעשה את זה בכל הזדמנות אפשרית, אז אל תניחו שהקוד עושה דברים כמו שהוא כתוב. אז בואו נעשה דברים פשוטים. הנה חתיכת קוד. למה הוא כתוב ככה ולמה מישהו כתב את זה ולא מחק את זה, אני לא יודע, אני כתבתי את זה. אבל מותר לשנות את הקוד הזה, להיות הקוד למטה. מותר לשנות את הסדר של הקוד אם השינוי של הסדר לא משפיע על המשמעות. הפעולה הזאת לא משפיעה על המשמעות, תלוי באיפה היא תהיה. אז מותר לי. מותר לי לשנות סדר של קוד. אין איזה חוק שאומר שאסור, זה הולך לקרות. אוקיי, צעד הבא. אני יכול להוריד קוד שלא עושה כלום. מה זה לא עושה כלום? אי אפשר לראות אם הוא עשה כלום או לא. אי אפשר למדוד את זה, לא חייבים לעשות את זה. אז באותה דוגמה, החתיכת קוד הזה לא עושה כלום. אין לה שום השפעה על התוצאה. לא חייבים ללכת לקרוא את Z ואת X ולחבר אותם ולשים אותם באיזה רגיסטר ואז לא לעשות עם זה כלום. קומפיילר יכול להוכיח שזה לא עושה כלום, אז הוא לא יעשה את הקוד. זה עושה את הקוד מאוד מהיר. גם אם הוא קורא לפונקציות שהם חושבו ככאלה שלא עושה כלום? יש עוד צעדים, אנחנו עוברים צעד צעד. בואו נעבור אותם אחד אחד. אז זה דברים פשוטים, כן. טוב, מותר לי לקחת... דברים ולהעביר אותם קדימה, propagation של values שהם intermediary, intermediate בחישובים. אז הנה פעולות, אני לוקח את x, y ושם ב-a, ו-x minus y ושם ב-b וכו', ואז עושה a plus b. זה בסך הכל ערכים אמצעיים כאלה, בדרך לחישוב, מותר לי לפשט את זה לזה. זה פשוט פשוט, זה אותו דבר, זה יעשה אותו דבר, מה שתקבלו יהיה אותו תוצאה. אז פישטתי את זה. עכשיו, מותר לי גם לקחת את החשבון הזה ולפשט אותו עוד יותר ולהגיד זה x פלוס x, הפלוס מינוס y הזה מבטל את עצמו. אז עכשיו עשיתי כמה צעדים מאוד פשוטים שלקחו את הקוד המאוד לא חכם הזה ותרגמו אותו לקוד מאוד מהיר, שעושה בדיוק את אותו דבר. דוגמאות פשוטות, דרך אגב, כל קומפיילר, כל אופטימייזינג קומפיילר בעולם עושה את הדברים האלה, זה לא איזה משהו גדול שאני מתאר כאן היום. כן.
אני לא מבטיח שכל דבר שנעשה כאן כל קומפיילר יעשה, אבל עד עכשיו הפעולות הן כל כך פשוטות שאני מאוד יופתע אם הקומפיילר לא יעשה את זה. כן? אני שואל, יש טעם לשדרג, כשאתה משתמש באיזשהו JDK מסוים, תמיד יהיה... לרוב JDKs חדשים הם יותר חכמים מקודם, ולפעמים ההפך. לפעמים הם מוצאים שהדבר החכם של קודם היה בו בג, ולפעמים הקוד לא היה נכון. לפעמים זה לא היה, כן, אבל כן. איך מותר לקומפיילר לבוא ולבטל לי את ה-plus y וה-minus y? איפה עובר לי הגבול בין מה שקומפיילר יכול לעשות למה שרץ? זאת אומרת, הוא הריץ את הכל. אז קודם כל אין גבול, אבל נגיע לחוקים של מתי אסור לו להוריד את זה, ואני אראה לכם עוד מעט. בפעולות האלה זה local variable במתוד, אף אחד לא יכול לראות אותו. אין איזו שאלה של האם מישהו שינה לי את y בין שתי השורות האלה. קיבלתי אותו בתור פרמטר, אף אחד לא נוגע בו, אז כאן מותר. כן. במקרה הזה, במקום זה הסייד הבא, אתה יכול גם תחת לא לשים את פי כזה בכלל לסטאק. השאלה אם גם דבר כזה הקומפיילר. עוד פעם, אנחנו עושים את זה צעד צעד. בינתיים אני רק עושה אופטימיזציה לקוד בתוך המתוד הזה, אוקיי? נגיע לעוד, כן. אתה מדבר כרגע על אופטימיזציה ברמת הקומפיילר, נכון? זה אופטימיזציה שכל קומפיילר בעולם פחות או יותר עושה, GCC יעשה את זה ל-C, לא רק הגיט קומפיילר. JavaC מנסה לא לעשות את זה יותר מדי, והסיבה שהוא מנסה לא לעשות את זה יותר מדי היא די פשוטה. כל מה ש-JavaC יכול לעשות, הגיט קומפיילר יכול לעשות. כל מה ש-JavaC יכול לעשות. אין שום דבר שאתה יכול לעשות ב-JavaC שהגיט קומפיילר לא יוכל לעשות בסוף. התוצאה של זה זה שאם אתה עושה יותר מדי אופטימיזציות ברמה הזאת, זה מפריע לאנשים לקרוא את הבייט קוד, זה מפריע להם לעשות אינסטרומנטיישן לבייט קוד, זה מפריע לכל מיני דברים שאנשים רוצים לעשות אחר כך. ולא מאבדים שום דבר מזה ש-JavaC לא עשה אופטימיזציה. כי הג'יט קומפיילר בסוף כן יעשה. אם זה... בעצם כלים חצוניים שמסתמכים בעצם על הבייט קוד לעשות... כן, למשל, אם הייתי רוצה, הייתי קורא את הדבר הזה, ואז הייתי יושב עם איזה פרופיילר ואומר, אני רוצה לשים ברייק פוינט כאן, או אני רוצה לספור כמה פעמים עשית את זה עכשיו, ויש משמעות לשורה. אם JavaC היה מעיף את זה, לא הייתי יכול לעשות את האינסטרומנטציה הזאת, אבל כל זמן ש-JavaC משאיר את הבייט קוד הזה, אני יכול לעשות לו אינסטרומנטציה ולשנות את המשמעות של הבייט קוד. וכשאתה עושה את זה, אז הג'יט קומפיילר לא יעיף את זה, כי זה קוד שונה. טוב, בואו נזוז קדימה לעוד כמה דברים בשביל להמשיך. עוד קצת דברים קצת פחות פשוטים, אבל לא בהרבה. אנחנו יכולים לקחת את הפעולה, את הפרופגיישן של ערכים, ולהשפיע על פלואו קונטרול איתם. בואו ניקח את הקוד הזה בתור דוגמה. זה איזשהו מתוד, יש לו שני משתנים, אחד מהם שווה 5, ואז יש לנו כזה if ודברים בסוף. עכשיו, לקומפיילר מותר להגיד, מאחר ואני יודע שוואל שווה 5, אז אני יודע שאני לא אעשה את הצד הראשון של ה-if, אז אני לא צריך לעשות את ה-if. מאחר שאני לא אעשה את ה-if, אני יודע שבייס שווה 1, ואני אחזיר 1. הנה דוגמה של קצת דברים ביחד, כן? לקחתי כמה דברים... אין סייד אפקט. אין כאן, זה המתוד בלי סייד אפקט, כן? זה הכל local variables, כן? סליחה? כן. אז הנה, אנחנו עכשיו מתחילים לחבר את הדברים הפשוטים האלה ולראות שיש להם הרבה מאוד כוח. עכשיו באמת, אנחנו יכולים, זה קוד די טיפשי לכתוב אותו ככה, אבל כמה מכם כתבו קוד שנראה ככה? יש לכם איזה לוגיקה ואז שמתם מספר בתוכו שיגרום לזה שחלק מהקוד אף פעם לא ירוץ. אני ריטר נתקלתי בקוד שהיה שמוריף, תנאי, דו משהו, אלף, דו לפי משהו. אתם רוצים דוגמה לקוד שעושה את זה כל הזמן? מתי פעם אחרונה כתבתם assert בג'אווה? וואו. טוב, צריך, unit test לא צריכים את זה יותר, אבל assert בג'אווה זה if אנחנו עושים assert, תעשה את הקוד הזה שמחשב ובודק ועושה print, אבל אם אנחנו לא עושים assert בריצה הזאת, אז אל תעשה את זה. assert בג'אווה הוא static final. זה לא בקוד, אבל כשמתחילים את ה-JVM, ה-JVM החליט לפני שהוא עשה קומפילציה בג'יט, האם assert הוא on or off. אם ה-assert הוא off, כל ה-if'ים האלה הם נעלמים. הוא if false תעשה את זה. הוא מעיף את כל הקוד. זה למה שה-assert אין לו שום מחיר בג'אווה. עכשיו, static compiler לא יכול לעשות את זה, כי אנחנו לא יודעים אם תריצו עם assert on or off, אבל מאחר והג'יט מריץ עם מה שאתם אמרתם לו, דוגמה טובה להעיף את הדברים האלה ככה.
אוקיי, בוא נעשה עוד קצת. אם אני קורא דברים מזיכרון, אני לא חייב לקרוא אותם כל פעם. אני יכול לקחת קוד שאומר, תקרא את a.x בשני מקרים שונים, ולהחליף אותו בקוד שלוגית מחזיק את a.x את הערך פעם אחת ומשתמש בו פעמיים. זה מותר לעשות. אין שום דבר שאומר שאסור לעשות את זה. חשוב להבין. במקרה הזה קראתי פעמיים או קראתי פעם אחת, זה כן יכול לשנות את ההתנהגות של המערכת, אבל הסיבה שזה בסדר לעשות את זה היא מאוד פשוטה. יכול להיות שאני כל כך מהיר ששתי הקריאות האלה קרו כל כך קרוב אחד לשני, שאני לא אראה שום שינוי חיצוני, נכון? אז מותר לי להתנהג כאילו זה תמיד ככה. אם זה אפשרי, מותר לי לעשות את זה. אני לא חייב לעשות את כל האפשרויות, מותר לי לעשות מה שאפשרי. וזה דבר מאוד חשוב להבין. אז מותר לי להוריד קריאות. מותר לי להוריד קריאות. מותר לי לקחת את הקוד הזה ולעשות לו אופטימיזציה לזה. אתם שמים לב למה זה אומר? מותר לי לקחת את הקוד הזה ולהריץ אותו בתור infinite loop, אפילו ששיניתם את הפלאג אחרי שהתחלתי את הלופ. אין שום דבר שאומר שאסור לי. אתם רוצים שזה לא יקרה? זה בשמה שיש את המילה volatile בג'אווה. volatile אומר, אל תעשה קאשינג לרידים. למשל, הוא עושה עוד כל מיני דברים, אבל הוא בפירוש ימנע ממני לקחת שני רידס ולעשות אותם בתור אחד. בלי volatile, זה אופטימיזציה מותרת. מתי אני רוצה להשתמש ב-volatile? כשאתה לא רוצה שזה יהיה infinite loop. אבל באופן עקרוני, כשאתה מסתכל על משהו בזיכרון, שמישהו אחר יכול להיות שישנה ומעניין אותך השינוי הזה בקונטקסט. זה לא אומר שכדאי לשים וולטל על כל מה שאתה קורא שמישהו אחר יכול לשנות, אבל בפירוש, זה דוגמה טובה, כן? מישהו אחר הולך להגיד לי להפסיק, אני צריך שזה יהיה וולטל איך שהוא אומר לי. אתה יודע שכל משתנה שם, שבעצם בדינמיק קאש, אז כל משתנה שנקרא מהדינמיק קאש, בקש הזה יכול כל פעם להתנהל מתי שהוא חדש, בעצם אנחנו צריכים להשתמש בוולטל, בשביל לוודא שהוא לא יתנהל. אני רוצה להיזהר ולא להגיד כל משתמש, כי כשאתה בונה דברים שהם קונקרנט, אתה מנסה לא לעשות הרבה וולטייז. למשל, אם אני מחזיק איזשהו אובייקט שיש בו 15 משתנים, אני לא רוצה שכל המשתנים יהיו וולטייל, מה שאני אעשה זה יחזיק את הרפרנס לאובייקט בתור וולטייל, יחליף את האובייקט, ועכשיו תקרא את ה-15 משתנים, תעשה להם קאשינג כמה שאתה רוצה, אפילו שמישהו אחר כתב אותם. מה שאני רואה זה, אני מסתכל, אני רוצה את האובייקט הזה או את האובייקט הזה. אני לא רוצה להסתכל חצי וחצי וכו', אבל זה יהיה הרבה פחות יעיל אם אני אקרא לכל פילד וולטייל רק בגלל שמישהו אחד כתב ואני קראתי. זה יעשה את הקוד הרבה יותר איטי, כי זה יפריע לי לעשות אופטימיזציה. אבל בוא נמשיך עם פעולות פשוטות. זה ריד. שני רידים יכולים להיות ביחד, אלא אם כן הם וולטייל. אותו דבר לרייטס בכיוון ההפוך. אם אני כותב הרבה פעמים לזיכרון, אני לא חייב לכתוב הרבה פעמים לזיכרון. הנה כאן אני כותב 3 פעמים לזיכרון. אחרי שהרצתי את זה, נגיד הייתי מריץ את זה מאוד מאוד מהיר, יכול להיות שאף אחד אף פעם לא יראה את אלה ויראה רק את זה, נכון? אז מותר לי. זו טרנספורמציה שאפשר לעשות אותה והיא תקרה. נכון, אוקיי? עוד פעם, אם תכתבו volatile, הוא לא עשה את האופטימיזציה הזאת. זה לא מבטיח שמישהו יראה את הדברים האחרים, כי זה עדיין יכול לקרות מאוד מהר, אבל הם כן יקרו. וולטייל, מה במקרה הזה על X? כן, אתם תגדירו בהגדרה של הקלאס ש-A של פוינט, X יהיה וולטייל. בדוגמה הזאת. אבל אני לא אומר שאנחנו רוצים שהוא יהיה וולטייל. זה מותר וזה טוב שמותר. למשל, בואו ניקח את זה לרמה קצת יותר גדולה, של קצת יותר משלושה רייטס. אנחנו כותבים משהו ל-visible value ואז עושים loop. על משהו שמחשב עד internal value שווה i, הוא כותב לו מיליון פעמים ל-internal value, ואז מעתיק את ה-internal value ל-visible value, מותר להחליף את זה בזה. אפשר להעיף את כל הלופ. לא צריך לבצע אותו, אנחנו יודעים מה התוצאה בסוף. וזה אפשרי, תיאורטית, שהלופ הזה של המיליון ירוץ כל כך מהר, שאף פעם לא תראו שום דבר באמצע, אז מותר. אוקיי, אז רייטים גם יכולים להיות וכו'. עכשיו אנחנו מגיעים לדבר הכי חזק באופטימיזציה, פחות או יותר, וזה אינליינינג. זה איפה שהחלק של methods מתחבר עם כל שאר הדברים. אני יכול לקחת method שאני יודע שהוא היחיד בעולם כי הוא final,
ולקחת קוד שקורא למתד הזה, ופשוט להגיד, במקום לקרוא למתד, תיקח את הקוד מהמתד תשים כאן, ולהחליף אותו ככה. זה איך שגטרס בצורה טריוויאלית נעשים ככה. זה קל להבין, לקחתי אותה בפנים, הוצאתי אותו, אותו מהר כמו לגשת לפילד עצמו, לא צריך להוריד את הקוד. בואו נעשה את זה קצת יותר מסובך. אתם זוכרים את המתד הזה עם החמש קודם? עכשיו הוא לא חמש. עכשיו זה ארגומנט למתד. את המתד הזה אני לא יכול לעשות אופטימיזציה. אני לא יודע אם value הוא גדול או קטן מ-10, אז אני צריך לבצע את הפעולות. אבל יש לי כאן קוד שמעביר 5. אם אני אעשה אינליינינג למתד הזה במקום של להעביר 5, אני יכול לקחת את ה-5, להעביר דרך המתד, להעיף את ה-if, לחשב את התוצאה ולעשות את זה, זה שווה 1. זה לא ארוך בזה בשביל אינליינינג? לא, זה מאוד קצר. יש אורחים ודברים שיגרמו לקומפיילר להגיד, מספיק, אני לא יכול להסתכל יותר כי זה או מסובך מדי, גדול מדי. זה לא, זה קצר, זה לא הרבה. ובפירוש יש threshold של מעבר לזה לא נעשה, או מעבר לזה נעשה רק אם זה חם, ועוד כל מיני דברים כאלה. אוקיי, אז זה אינליינינג. טוב, זה הדברים הפשוטים, אנחנו יכולים לעשות קצת דיטור קטן, להסתכל על מייקרו בנצ'מרקס, ואז חזרה לדברים המאוד העוד יותר רפים של, של, של קומפיילרים. מיקרו בנצ'מרקינג, כן. מה המשמעות של להוסיף פיינל בפלי משתנים בתוך זה? המשמעות הסמנטית בג'אווה להוסיף פיינל זה שאי אפשר לעשות override למתד. זה אותה משמעות כמו... בתוך מתד ללוקל? זה בסך הכל מונע ממך לכתוב עליו, אבל זה עוזר לך לא לכתוב קוד רע, אבל זה לא משנה סמנטית. אם זה local variable במתד, הקומפיילר כבר יודע את זה, הוא יכל לעשות את זה כבר. זה צורה טובה לגרום לקוד שלך, אתה בעצם כותב assert שלא שינית אותו, ואם תשנה אותו, הוא לא ייתן לך לקמפל, ואם לא תעשה את זה, אז אולי תשאיר טעות בקוד. זה הסיבה היחידה לעשות זה. וזו סיבה מאוד טובה. אני דרך אגב, שם final על כל ה-method arguments, לא רק על ה-local variables, בגלל שזה טוב לתפוס שינויים של variable שהנחת שלו. אני מתחיל עם finals, ואם אני צריך לשנות אותו, אני אוריד את ה-final במקום להפך. אבל זה עניין של פשוט לכתוב קוד נקי, זה לא משפיע על ביצועים בכלל במקרה. זה ל-local variables. Static finals ואפילו finals בתוך field של instances, לפעמים יש השפעות על ביצועים, אני יכול לדבר עליהם קצת. אבל בואו נגיע למייקרו בנצ'מרקס ואני מתחיל לאבד קצת אנשים, אני רואה שהזמן עובר, אבל כבל, השאר שלכם, נראה לאיזה מספר נגיע בסוף. התחלנו קצת מאוחר, כן, בדיוק, זה סמנטית אותו דבר, נכון? אוקיי, אז בואו נמדוד קצת דברים. אני רוצה למדוד את המהירות של לופ. אז הנה לופ, בוא נמדוד כמה מהר זה רץ. עכשיו, אני אמדוד את הלופ הזה, את המתד הזה, והמדידה היא פשוטה של כמה פעמים בשנייה אני יכול לבצע את המתד הזה. אנחנו נגלה שזה מאוד מאוד מהיר. ומאוד מאוד מהיר זה המספר הזה. זה מאוד מהיר, אני לא זוכר כמה אפסים, אבל זה מהר. זה מהר כל כך שאני יודע שזה לא יכול להיות שזה נכון. אין שום צורה בעולם שאנחנו רצנו את זה כזה מהר. לא בעשור הזה לפחות, ואולי כמה עשורים קדימה. אז כמובן שכנראה קרה משהו כאן שהקומפיילר עשה שהעיף קצת קוד ואני לא מודד מה שאני חושב שאני מודד. אז קאוס עשה את זה בזמן. כן. אז בוא ניקח את הדבר הזה ונגיד, רגע, בעצם הקומפיילר יכול להגיד כאן, רגע, בוא נוסיף אחד לסם כל הזמן. וזה, אבל... אז בואו נסבך את זה, כן? בואו נשנה את זה שבמקום להוסיף אחד לסם, כי זה בסך הכל שווה למספר בסוף, אז בואו נוסיף את I לסם, זה יותר מסובך. אז אולי זה יעבוד. וזה... מה? אם אתה לא מחזיר את סם, אז הוא מובד הכל. זה גם מהיר, כן. למה זה מהיר? בגלל שזה קוד מת. אין שום השפעה למה שאני אעשה בלופ, אני יכול לעשות איזה חשבון שאתם רק רוצים, זה לא משפיע על התוצאה של המתד, הקומפיילר מוכיח את זה, מעיף את הלופ, לא צריך לעשות את הלופ. אנחנו מדדנו כמה פעמים קראנו למתד, בהנחה שלא עשינו אינליין למתד, וזהו, כן? זה מהיר מאוד, וזה מהיר כזה, הלכנו לעשות מיליון פעולות ולא עשינו כלום, כן? אוקיי, אז לדוגמה, הקומפיילר יעשה דברים שפתאום יעשו שהמדידות שלכם, שאתם חושבים, מודדים מהירות, לא, לא, זה. אז בוא נתקן את זה.
נעשה את זה חזרה ונחזיר את סם. אמרת שהסם לא חזר, עכשיו סם חוזר. כן, הנה, יותר יותר לסם, זה לא void יותר. נריץ את זה, עדיין יותר מדי מהיר. למה? כי הקומפיילר יכול להוכיח שהסם בסוף הלופ שווה ל-i. אז לא צריך את הלופ, אפשר פשוט לעשות סם שווה ל-count. וכתוצאה מזה אני מחזיר את count וגמרנו, זה לא לופ. טוב, אז בוא נעשה את זה יותר מהר, יותר מסובך, נעשה את זה, כן? נעשה קצת חשבון שקשה לעשות, להוכיח מה הסוף, מה ה-value בסוף. אז זה יותר טוב? כן, זה די יותר טוב. זאת אומרת, נעשה את הלופ הזה ונמדוד אותו על hotspot וגם עם ה-C2 compiler שלנו בזינג עד לא מזמן, זה היה מספיק בשביל שנמדוד באמת את המהירות של הלופ. אבל לרוע המזל יש לנו קומפיילר יותר טוב היום, ועם פלקון אנחנו מזהים שזה סדרה אריתמטית, מחשבים את הסם של הסדרה האריתמטית, לא עם לופ, ופתאום זה עוד, יותר, עוד פעם יותר מדי מהר. עכשיו דרך אגב, אנחנו לא עשינו את החישוב הזה, כי אני חושב שזה די שטותי לקחת כזה דבר ולעשות לו אופטימיזציה, אבל בפלקון אנחנו משתמשים ב-LLVM, וב-LLVM הרבה אנשים כתבו הרבה אופטימיזציות, כולל בשביל לנסות לרמות בבנצ'מרקים. אז מישהו כתב ככה בבנצ'מרק, ומישהו הסתכל על זה, אני יודע מה לעשות, התפקיד שלנו. אז מישהו אחר חישב, כתב קוד שמזהה סדרות אריתמטיות ועושה להם אופטימיזציה. זה שווה משהו? באמת צריך את זה? אני לא חושב, אבל הנה, אנחנו מריצים את הלופ הרבה יותר מהר, אז כנראה זה שווה משהו. טוב, אז זה בעיה, כן? אולי זה קצת יותר מסובך? זה גם הופך להיות מאוד מהיר, כי אפשר להוכיח שהתוצאה היא אפס. טוב, זה מה שאני עושה היום בשביל שזה יעבוד. אני אומר היום, כי אין לי שום צורה להראות לכם שמישהו לא יזהה שזה מה שאני עושה, ויגיד, טוב, עכשיו נבטח לבנות קומפיילר שיחשב מה התוצאה של זה לכל מיני ערכים. אני לא יודע אם אפשר, אבל כנראה אפשר, לבדוק איזה שמונה קומבינציות שונים וזה. מה המוטיבציה שלך בלבדוק את זה? לא, אני מנסה, נגיד אני רוצה לחשב כמה פעמים אני יכול לעשות לופ או לחבר אחד ועוד, אני מנסה למדוד מהירות, אז אני שם את הדבר שאני רוצה בלופ ומודד כמה פעמים בשנייה אני יכול לעשות, נכון? אני רוצה לדעת כמה פעולה עובדת, אז אני עושה לה בנצ'מרקינג. הבעיה היא שהרבה פעמים כשאני בונה את הבנצ'מרק, הקומפיילר מוכיח של הבנצ'מרק אין אפקט או מוצא צורה יעילה לעשות זה שלא עושה את החישוב שחשבתי ועכשיו אני לא מודד את הדבר שאני עושה. אז takeaways לבנצ'מרקינג, קשה לעשות בנצ'מרקינג, בעיקר בגלל שג'יט קומפיילרס הם חכמים, הנחה שלך צריכה להיות, הדבר הזה חכם, הוא קצת יותר חכם ממני, ומה שאני לא אעשה, הוא ישנה את הקוד שלי ונסה לעשות זה, אז אני יכול לנסות ליצור משהו יותר מדי קשה בשבילו, אבל זה יכול להיות שזה ישתנה. כי למשל, כמה טריקי אתה צריך להיות בשביל לגרום לקומפיילר לא לעשות את האופטימיזציה, משתנה לאורך זמן. הראיתי לכם דוגמה לטריק שעבד עד לא מזמן והפסיק לעבוד לפני חודש. כן. כשאתה עושה בנצ'מרקינג או מיקרו בנצ'מרקינג, איך אתה יודע, אולי זה מקדים את המאוחר בהרצאה, אבל לא בכלל, כבר רצים בזמן, ואיך אתה יודע מתי הגעת לנקודה של שהכל כבר חם, אופטימייז, ואז אתה יכול להתחיל באמת למדוד. אוקיי, אז יש לזה תשובה, וזה שאל תבלו יותר מדי זמן בשביל לעשות, בלעשות זה, תכף אני אראה לך את התשובה לזה. כשאתם בודקים דברים, תעשו sanity checks, תראו, אם המספר לא הגיוני, לא יכול להיות שזה כל כך מהר, זה רמז טוב, תבדקו. אם היה שינוי מהותי פתאום בין גרסאות של JDK. והתשובה למה ששאלת זה, תשתמשו ב-JMH. JMH זה micro-benchmarking framework שנמצא ב-OpenJDK עכשיו. אתם כותבים את הבנצ'מרקים בזה, הוא מחשב, הוא מחמם את הקוד, הוא עושה warm-up runs, הוא אחר כך עושה כמה runs אחד עם השני, בודק את ה-errors ביניהם, נותן לך מספר בסוף. הוא בודק ומוודא שבאמת הקוד רץ מספיק חם ואתה בודק את התוצאות של האופטימיזציה ולא את התוצאות של האופטימיזציה. אז תשתמשו ב-JMH ותשתמשו ב-JMH ותשתמשו ב-JMH, אוקיי? זה הטיפים הכי חזקים. אבל גם אם אתם משתמשים ב-JMH, עדיין תחשדו בכל מה שאתם עושים. למה? כל הבנצ'מרקים שראיתי לכם עד עכשיו רצו ב-JMH. Okay. אז לכתוב בנצ'מרק ב-JMH לא עושה שקוד לא יעבור אופטימיזציה, זה בסך הכל עושה את המדידה הקונסיסטנטית והקומפיילר באמת רץ, והיה אינליין או לא אינליין, אתה יכול לשלוט על זה. אבל זה לא גורם לקומפיילר לא לעשות אופטימיזציה לקוד שאפשר להוכיח שעושה משהו אחר. אבל אין ל-JMH משהו שמלא לך, שאתה כותב רק את הגוף של הלוק, ומלא לך את זה...
זה מתוד שפשוט שמתי את בנצ'מרק עליו, ו-GMH מדד אותו. אם היית שם שם אחד במקום אפס, אז... במקרה הזה, האמת היא, אני לא יודע אם הייתי מוכיח סדרה גיאומטרית במקום אריתמטית, ואם לא הייתי, אז מחר כן. זה לא... זה סדרה, כן? אבל כל המקרים האלה, זה מתוד שהיה ב-GMH עם את בנצ'מרק עליו. GMH הריץ את זה ואמר כמה זמן לוקח להריץ את המתוד הזה. הוא הריץ אותו מיליוני פעמים, מדד אותו בכל מיני צורות וזה. אני מתכוון שאם אתה לא יכול לזה JVM, אתה תפורט את הבאדי שלו, הוא רק את הסאם פלוס פלוס, הוא ידע... לא, זה לא... הצורה ש-JVM עובד, זה אתה אומר לו איזה מתוד זה הבנצ'מרק שלך, הוא מריץ אותו. הוא לא יעשה אינליינינג למתוד של הבנצ'מרק, הוא בכוונה נמנע מזה. ככה שזה לא נעלם בשאר, אז יש בלאק הול מסביבו, אבל לא בזה. טוב, אז דיברנו קצת על מייקרו בנצ'מרקס, בואו נגיע לחלק שיגרום לכם להבין ש-JIT קומפיילר זה דברים נהדרים, ולמה באמת שווה להשקיע בהם קדימה, ואיך הם נעשים עוד יותר טובים עם הזמן. עוד קצת דברים של קומפיילרים. אז נתחיל מזה שמעכשיו אני אדבר על דברים שאפשר לעשות, לא רוצה להגיד רק ב-JIT קומפיילרס, אבל כרגע רק JIT קומפיילרס עושים. זה דברים שעם static compilation קשה לעשות, קשה, כשאני אומר קשה אני מתכוון כנראה בלתי אפשרי, אבל אני לא יודע להוכיח את זה, זה למה שאני אומר קשה. אבל אנחנו מדברים על דברים שהם ספקולטיביים. הם לאו דווקא נכונים, אבל הם נבנים על הנחה, וכל זמן שההנחה נכונה, אני יכול לעשות את האופטימיזציה, אבל אם ההנחה לא נכונה, הקוד שייצרתי לא נכון. הוא ייצור טעויות, הוא ייחשב דברים. אחד ועוד אחד יכול להיות חמש בטעות אם אני אעשה את זה. אז אסור לקוד הזה לרוץ אם ההנחה לא נכונה. הדבר המיוחד ב-JIT קומפיילר זה שהם מריצים בתוך קוד שרץ בתוך רנטיים, שלא רק אנחנו עושים אופטימיזציה בהנחה של מדידות, אנחנו יכולים להגיד לרנטיים, ואני מניח שזה נכון. התפקיד של הרנטיים, ה-JVM אז, זה אם אתה תעשה משהו שישנה את הנכונות של ההנחה, לפני שהדבר הזה יקרה, צריך להיפטר מהקוד האופטימייזד. זה אסור שהוא ירוץ בעולם שבו ההנחה לא נכונה. וזה התפקיד של הרנטיים, בקלאס לודינג או תחת פעולות שונות, לעקוף את ההנחות האלה. עם static compilation אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אי אפשר להגיד ל-executable, ואם המספר השתנה מ-10 למספר אחר, אז בבקשה תזרוק את הקוד שלי ותריץ תוכנית אחרת. צריך לעשות תעיף כל הזמן. אבל כן. אז בוא ניקח לדוגמה את ה-assert ב-Java. אני כותב קוד אחד, והאם assert הוא true או false, וכל התוכנית לכל החיים, ש-static final, זה דבר שקורה כשמתחילים את ה-JVM. כשה-JIT compiler רואה את זה, הוא רואה true או false שבחיים לא השתנה אחר כך. אבל ב-static compilation אני לא יודע מה הערך, אני צריך לבדוק כל פעם, כן? זה נכון לדברים הרבה יותר מסובכים, ואנחנו נסתכל על הדוגמאות. אז בוא ניקח את הדוגמה הזאת. יש לנו כאן קוד, ואנחנו מסתכלים עליו, ולפעמים עושים את זה ולפעמים עושים את זה. אבל הרצנו את זה 20,000 פעם, וב-20,000 פעם שהרצנו את זה, אף פעם לא ראינו value גדול מ-10. אז אני מאוד רוצה להניח שה-value לא יהיה גדול מ-10, נכון? אני אחליף את הקוד בדבר שנראה ככה. יש פעולה בקוד שמייצרים שקוראים לה uncommon trap, זה טכניקה ידועה של קומפיילר, של JIT compilers. אנחנו אומרים, אם זה גדול מ-10, אז הקוד הזה לא בסדר, אל תעריץ אותו, נעשה משהו אחר. זה לא בוא נעשה את הקוד הנכון, אלא תזרוק את זה, נרוץ באינטרפרטר. זה לא נכון, תעשה משהו שם, אבל אחרת יש לי קוד אופטימייזד. עכשיו... לשלב של עושים שוב אנליזה בשביל לראות אם עושים אופטימיזציה? זה תלוי בהמון המון דברים, אז קשה לי לענות האם זה יחזור לזה או שזה רק יקרה כאן, זה תלוי במספר הפעמים שיקרו, אבל במקרה הספציפי הזה, הוא יעשה די אופטימיזציה לקוד, יחליף אותו בקוד שלא עושה את ההנחה הזאת, אחרי שהוא יראה שההנחה לא נכונה. במקרה הזה אפילו פעם אחת. מה הרווחתי? אז נכון, הייתי יכול לעשות את האיף הזה ולעשות את השאר של הקוד כאן, ולעשות את האופטימייז בצד האחר, ואני יכול אפילו את החלק הזה לשים רחוק.
אבל כשתתחילו לעשות זה בקומבינציות של הרבה קוד, הקומבינציות נעשות מאוד מאוד גדולות וקשה לעקוב אחריהם, זה דבר אחד. זה דבר אחד שזה, אבל הדבר האחר זה שמאחר ואני יודע שאני אף פעם לא אריץ את הקוד הזה, אני לא צריך לייצר שום קוד כאן שתלוי בזה שיכול להיות שמשהו קרה שם. אנחנו יודעים שאנחנו נצא למשהו אחר לגמרי אחר כך, וזה משנה את הצורה שהקוד מיוצר, והרבה אופטימיזציות קורות רק בגלל שאנחנו יודעים שהצד הזה לא יקרה. אם אנחנו ננסה לעשות זה, נריץ קוד אחר שהוא לא האופטימייז קוד הזה בכלל. עכשיו, כאן אני כן בודק כל פעם, בדוגמה הזאת. זה לא גרם לזה שאני יודע שזה לא יקרה. בואו ניקח דוגמה אחרת. בקוד הקודם לא יכולת לעשות את הריטרן הנכון, באלס, הריטרן 2 באלס לצורך העניין? כן, אבל אלס מעיט את הקוד. למשל, כן. טוב, בואו ניקח מקרה אחר. ג'אווה מבטיח שאם אתם תנסו לגשת למשהו דרך נל, תקבלו נל צ'ק אקספשן, לא קראש. אז סמנטית, כל פעם שאתם עושים משהו כמו השורה הזאת, אתם בעצם עושים משהו כזה. כל פעולה על כל פילד, על כל ערך, בכל הרי, יש אליה איף הדבר הזה הוא נל או לא, תעשה משהו אחר עם נל צ'ק אקספשן. עכשיו, כמובן שאם הקוד באמת היה נראה כך, הוא היה הרבה יותר איטי. ה-JVM מאוד לא רוצה לבדוק את כל אלה, ואתם לא ממש כותבים קוד שזורק נלים כל הזמן. אם אנחנו מקווים, נכון? ה-JVM עושה אופטימיזציה כזו. במקום לעשות if, הוא אומר, אתם יודעים מה? בוא נריץ את הקוד. שיקח סגבי, אז מה? מה שקורה זה בעצם ה-JVM מריץ את הקוד, ויכול להיות שהוא הולך לקבל סיגנל כאן, אבל אם הוא יקבל סיגנל כאן, זה יהיה במקום בקוד שאנחנו יודעים שאם הוא קיבל סיגנל, בעצם היינו צריכים לבדוק אם זה נל או לא, ולזרוק נל צ'ק אקספשן. אז הוא בעצם יעשה את הקוד הזה אם הוא קיבל סיגנל, הוא יעצור, הוא יתפוס את הסיגנל, יעשה את השאר, ובקוד החם אין אפילו בדיקה. אבל בעצם רושם סיגנל הנדלר עכשיו? ה-JVM עושה אינטרספט לכל הסיגנלס, כן. עוד פעם, בסטטיק קומפיילר ב-C קשה לעשות את זה, אולי אתה תתפוס את הסיגנל. ה-JVM יכול למנוע מהקוד שלך בג'אווה לתפוס סיגנלס. לפני שהוא רוצה שתתפוס אותו. החלתי להשתמש ב-X הרבה יותר מאוחר בקוד. ובינתיים היו נעשים כל מיני פעולות. נכון. הן יכולות להשפיע ויכולות לכתוב לוגים. במקום שהדברים שאתה תלוי בהם יכול להיות ששוברים את זה, האופטימיזציה או לא תקרה, או שהוא יזיז את הבדיקה מאוחר מספיק. יכול להיות שהוא יעשה בדיקה רק בצד ההוא ולא בשאר הקוד. הוא יעשה את זה רק איפה שזה נכון לעשות. אם יש תלות ב-X בצורה אחרת ויהיה פרופגיישן הזה אחר. טוב, בוא נלך ל... דרך אגב, זה מהיר רק אם אתם לא זורקים null check exceptions. אם תעשו null check exception, זה ייקח פי איזה 10,000 יותר מה-if. אז ה-JVM בעצם, אם אתם תעשו את... אם תעיפו כאן יותר משני פעמיים שתצטרכו לזרוק null check exception, הוא יעשה de-optimization ויחדיס את הקוד הזה. הוא לא רוצה שזה יקרה. אבל הוא יעשה את זה רק במקומות שבאמת זרקו null check exception, לא בכל מקום שבודקים כל פילד, והמספר הפעמים שאתם תזרקו null check exception הוא מאוד מאוד קטן ביחס לכמה פעמים אתם עושים accessing לפילדס. זה אופטימיזציה עצומה ל-JVM, זה שווה איזה 10-20% במהירות across the board. כל JVM בעולם שאני מכיר, כל JVM על סרבר היום עושה את זה. אוקיי, בואו נעשה את הדבר הבא מאוד חזק. זו דוגמה טובה לאנליזה ב-JVM, שמוכיחה דברים, עיפה קוד ולא עולה שום דבר להוכיח אותה אחרת, וזה גם אופטימיזציה שמשפיעה על איך אתם כותבים קוד היום. הסיבה שאתם כותבים קוד בצורה מסוימת היא נכונה רק בגלל האופטימיזציה הזאת. Class Hierarchy Analysis זה שם כללי לעובדה שה-JVM מסתכל על על כל הקלאסס שקיימים בעולם כרגע, ועושה כל מיני אנליזות והנחות, מוציא כל מיני הנחות מתוך זה. למשל, הוא יכול להסתכל על קלאסס ולהגיד האם מישהו עשה אוברייד למתוד מסוים, בעולם הקיים. אני לא יכול להוכיח שזה לא יקרה אחר כך. אבל כרגע, אני יודע שזה המתוד היחיד, ה-implementation היחיד של איזשהו מתוד. אפשר לעשות אופטימיזציות על בסיס ההנחות האלה שהן לא מוכחות והן יכולות להשתנות בעתיד, ואם ה-JVM פעם יעלה איזשהו קלאס ששובר את ההנחה, מישהו עושה override לקלאס שקודם הנחנו שלו,
לפני שהלואוד של הקלאס הזה יקרה, נזרוק את כל הקוד שהניח אחרת. אבל עד שהלואוד הזה יקרה, ואנחנו מקווים שהוא אף פעם לא יקרה, לא צריך לבדוק שום דבר. אנחנו מגלים את זה כשמעלים קלאס, לא בזמן ריצה של הפעולות עצמן. איך זה נראה בפרקטיס? הנה אינליינינג של פילד. עכשיו אין עליו פיינל. קודם הראיתי פיינל כי היה קל להסביר את זה, אבל בתכלס אתם לא שמים פיינל על מתודס. אם אנימל גט קלר, לא משנים אותו, כי חתולים וציפורים וכלבים, כולם משתמשים באותו מתוד, יש להם צבע, רק מחזירים את הצבע. זה בסך הכל גטר על פילד, ואני לא רוצה לחשוף את הפילד, אז מותר לי לעשות את האינליין הזה עד הסוף, כל זמן שיש רק אימפלמנטר אחד של גט קלר בעולם. קלאס ארקי אנליסיס נותן לנו להוכיח את זה לנקודה זמן בעולם, ונותן לנו לגלות כשזה לא נכון, ואז נזרוק את הקוד הזה. בגלל האופטימיזציה הזאת, אתם כותבים object-oriented code נקי, אני מקווה, שגם לא חושף fields, הם צריכים להיות private עם getters ו-setters, אבל לא מונע מ-override בעתיד. לא מכריח אתכם להגיד, חיות תמיד יש להם צבע, זה הצורה שהם חשבים את הצבע. אם אף אחד לא החליט לחשב צבע בצורה אחרת, בסדר. אבל מה אם מחר אני מכניס זיקית לעולם? וזיקית מחשבת את הצבע שלה לפי הצבע של הענף שהיא יושבת עליו, אז אני צריך לעשות override. לפני שזיקית תופיע בעולם הזה, האופטימיזציה הזאת תיעלם. זה למה שהאופטימיזציה קיימת. אי אפשר לעשות זיקית מיוחדת ואז לעשות פרו רק שזה זיקית? אפשר לעשות הרבה דברים, אבל זה unconditionally לא מותר יותר, כן? אני לא יכול בלי לבדוק. אבל בוא נראה מה קורה אז, כן? נגיד אני לוקח את הקוד הזה ואני מכניס זיקית לעולם. עכשיו מה אני עושה? אז כמובן יש שני implementers של get color, אני לא יכול להוכיח שזה, זה וזה, זה. אבל הרצתי הרבה קוד, והרבה מהקוד שלי הוא במלונות כלבים, ובמלונות כלבים אין זיקיות. סטטיסטית, עד עכשיו לא ראיתי זיקית שם. אז מותר לי להגיד, אם החיה הזאת זה לא כלב, אז תעשה uncommon trap, אבל אחרת בוא נעשה אינליין, שזה בדיוק מה ששאלת. תודה. הוא לא ראה את הסליידס קודם. אוקיי. דרך אגב, הטרמינולוגיה שאנחנו משמשים במקרים האלה זה polymorphic site, זה virtual call, זה call שבו יכול להיות שנקרא לכל מיני דברים שונים לפי האימפלמנטר. ב-runtime שעושים את הטריקים האלה, משתמשים במילים כמו monomorphic, megamorphic, bimorphic, trimorphic. monomorphic זה polymorphic, אבל בעצם רק לדבר אחד. או סטטיסטית, או עם הוכחה. megamorphic זה מספיק הרבה מקרים שאני צריך לעשות virtual core. ובימורפיק וטרימורפיק, אני מניח שאתם מניבים מה זה אומר, זה כזה שווה לפעמים לעשות טרימורפיק אופטימיזיישן לטייפס. למשל בספארק, משום מה בספארק לעשות טרימורפיק שווה לנו בהרבה ביצועים. אוקיי, אז כן, זה מותר אפילו במקרה הזה. אוקיי, אז זה היה ספקולציות, יש עוד הרבה סוגים של ספקולציות, אבל אין לנו זמן בשבילהם, כן. לא, זה לא משנה אם זה private או public, אבל הסיבה שאנחנו מחזיקים את זה private היא רק בגלל שהאופטימיזציה הזאת קיימת, האופטימיזציה הקודמת קיימת. בגלל שבלי האופטימיזציה הזאת היינו צריכים או לשים final או לגשת לפילד ישר אם היינו רוצים ביצועים. ואחד מהם הורס אנקפסולציה, אני ניגש לפילד, והשני מונע ממני לבנות object-oriented code נקי שהוא extensible. כאן אני יכול לבנות קוד נקי, מותר לי לעשות override, אבל אני לא חייב, ואני לא חייב לחשוף fields שגורם לאובג'קט קוד נקי. זה משפיע, זה קיים כבר מבערך 1999 או 8, ואם תעשו גוגל search על performance tips בג'אווה, תמצאו performance tips שאומרים, תשימו final על כל המתוד, זה יותר מהיר. פשוט כי הטיפ הזה זה מ-1998, וגוגל לא שוכח. אז זה חבל, אבל עדיין הטיפ קיים. הוא לא נכון. פיינל על מתודס אין לו שום השפעה על ביצועים. תשימו אותו אם אתם באמת רוצים למנוע ממישהו לעשות extension, וזו סיבה טובה. אבל אם אתם לא צריכים את זה מבחינה תכנונית, אל תשימו את זה סתם. אבל בואו ניקח את הדוגמה הזאת רגע.
בוא ניקח את הדוגמה הזאת. אז הנה ה-if הזה, כן? מותר לי לעשות inlining כאן. ומותר בתוך ה-inline לעשות inline. שבע, לעומק של שבע. אם כל אחד מהם יהיה לו הרבה if else, הקודל של הקוד גדל אקספוננציאלית, הכמות ה-inlining יורדת, הביצועים יורדים בהרבה. העובדה שהולכים ואומרים uncommon trap, אין כאן קוד, מונע מהגידול הקומבינטורי של הקוד. לקרות, הקוד שאני אריץ, הקוד שיהיה קיים זה רק קוד של המקרים הנכונים, אין קוד לקומבינציות האפשריות של המקרים הלא נכונים. והקומבינציות האלה זה מספרים עצומים. אם אני עושה אינליינינג לעומק 7, אני מדבר על, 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 על אלפי קומבינציות אפשריות שהייתי צריך לייצר להם קוד, לכל אחד מהם לחוד, אם הייתי רוצה שזה יהיה נכון. אבל כאן אני יכול להשאיר אותו קטן. אוקיי. טוב, אז יש עוד הרבה ספקולציות, זה ראה פשוט כמה דוגמאות מעניינות שאי אפשר לעשות אותם, או סליחה, קשה לעשות אותם, בעולם שבו הרנטיים לא נותן לנו לתקן את הטעויות של ההנחות שלנו. התיקון הזה נקרא די-אופטימיזציה. לוקחים קוד, עשינו לו אופטימיזציה, היו כל מיני הנחות, אבל ההנחות לא נכונות עכשיו או שאנחנו רוצים משהו אחר. אז אנחנו זורקים את הקוד ואז מחליפים אותו במשהו אחר. קוד יותר טוב, קוד יותר נכון, אבל קוד אחר. זורקים את הקוד או את התוצאות שלו? את הקוד. המשין קוד שייצרנו שהוא יפה ואופטימלי הוא לא נכון. אז צריך לא להשתמש בו יותר ולהשתמש בקוד פחות מהיר, אבל כן נכון. אם הוא נכון 99 פעמים, אז כדאי לשמור אותו פשוט לא, הגעתי למצב שאוספתי זיקית לעולם. זה לא נכון לא לבדוק יותר אם זה זיקיות. חייבים להיפטר מזה, בתור דוגמה. מקומות אחרים זה עשינו די-אופטימיזציה, לא כי אנחנו חייבים להיפטר, אלא כי הקוד הזה פשוט איטי וכבד, ואנחנו רוצים אותו להיפטר ממנו. אבל באופן כללי, בכל מקום שיש ספקולציה, יש די-אופטימיזציה. אנחנו חייבים לעשות את זה. הדי-אופטימיזציות האלה זה הספייקים האלה. זה הסיבה שההתקדמות היא לא רק חד-כיווני. יש ספקולציות כאן, ולפעמים הספקולציות לא נכונות. וכשהן לא נכונות, אז אנחנו חוזרים אחורה ומתחילים עוד פעם. עם פרופיל חדש והידע שזה לא מותר. ניסינו להגיד שכאן לא יהיה נלצ'ק אקספשנס, אבל מישהו כתב לופ שנגמר בנלצ'ק אקספשן כל פעם, כנראה שכאן יש נלצ'ק אקספשן, בוא נעשה את זה עם ההנחה שאסור לעשות האופטימיזציה הזאת כאן כי לא עובדת. או יש זיקיות בעולם. כן. בוא נראה אם אני יכול למצוא עכשיו קוד שיודע שאצלו לא היה זיקית. ולעשות אופטימיזציה אחרת. כן. כמה דקות, בערך 10 דקות נזרוקים אותנו מהמקום, אז אוקיי, אז אנחנו נמהר. אוקיי, נעשה אופטימיזציה. טוב, די-אופטימיזציה היא דבר מעניין ואדפטיבי. אם אתם חושבים שמיקרו-בנצ'מרקינג זה קשה, אז וורם-אפ לקוד, להגיע שהגעתם לתוצאה הסופית שלו, זה עוד יותר קשה. כי אתם הרבה פעמים תעשים וורם-אפ לקוד ותריצו ותגידו, וואלה, זה מהר, ואז תשים מספר אחר, כמו 17, ופתאום הקוד איתי. כי היו אופטימיזציות שהניחו כל מיני דברים. זה עושה את החיים מאוד קשים להגיע לקוד ידוע, ולהריץ אותו מספיק זמן זה לא מספיק. אתם צריכים שהקוד ייחשף לעולם האמיתי, ואתם לאו דווקא יודעים אם זה קרה, במיוחד במערכות גדולות ומסובכות. הדי-אופטימיזציה לאו דווקא תקרה בשלוש דקות הראשונות של הריצה. היא יכולה לקרות בשלוש אחרי הצהריים, בפעם הראשונה שמישהו הכניס זיקית למלונה. מה קורה אבל איזשהו קריאות שהן באופן כאילו מצנית משתנות, נניח, לאורך היממה? אז יכול להיות שבהתחלה הם עבדו יופי, ואחר כך הם ישנו את דעתם, יעשו די-אופטימיזציה ואופטימיזציה מחדש. יוזרים של 7-9 בבוקר שונים אלה של הצהריים, שונים אלה של הערב, שונים אלה של בוקר. אז הגישה הטבעית בדיפולט היום ב-JVM זה אתה מנסה ללמוד, לעשות אופטימיזציה ואז ללמוד את הטעויות, אבל זה כזה חד-כיווני. כשיש טעות, אתה בודק מחדש מה נכון, אבל אם אין טעות, אתה לא בודק מחדש, אולי כדאי לחזור אחורה. זה היום. אנחנו למשל בזינג הוספנו API שנותן לך להגיד, בבקשה תעשה ריסט לפרופיל ותתחיל מחדש, כי אני חושב ששיניתי את ההתנהגות. זה כן אומר שאתה הולך לרוץ איתי יותר לקצת זמן, אבל אתה תלמוד איך המערכת מתנהגת היום. שימוש שאנחנו חושבים, זה רק עכשיו הוספנו את הפיצ'ר, אנחנו חושבים שהוא שימוש מאוד טבעי לזה. ובתיאוריה, הרבה מאוד מערכות היום עושות אופטימיזציה ללקרוא דאטה מדיסק ולשים אותו בזיכרון. כי זה מה שהם עושות בעשר דקות הראשונות של הריצה, וזה מספיק פעמים שזה מה שהקומפיילר החליט יקרה.
אבל אחרי שעשית את זה, הכל רץ מהזיכרון. אז בעצם לקחנו את הקוד ועשינו אופטימיזציה לדבר שלא יקרה אחר כך. אם אפשר לעשות ריסט אחרי שאנחנו יודעים שגמרנו את ההתחלה שלא תקרה אחרת, הוא ילמד מה באמת קורה ויעשה אופטימיזציה יותר טובה לפעולה עצמה. זה היום ברמת API, אתה יכול לקרוא לו, להגיד לו, אנחנו משחקים עם כל מיני קונטרולים אחרים של זה, אבל זה לא הדיפולט בייביור של אף אחד. כרגע אתה מתחיל, ואז דברים, אתה מתחיל עם אופטימיזציה, ואז יש פחות ופחות אופטימיזציות, לא להפך. זאת אומרת, מה שקורה זה אופטימיזציות שעשית, יכול להיות שהן לא נכונות, אז אתה עושה פחות, אבל אתה מוסיף אחרות אחר כך. הם לא יוחלפו ב... לא בצורה טבעית, אלא אם כן תגרום לריסט... מעל 10, אני לא הולך ללמוד את זה. יש מקרים שבמזל אתה תלמד, כי כשהחלפת, אז הוא חזר לאינטרפרטר, ומהנקודה הזאת זה פשוט, אתה יודע, עברת מאחד לשני, אף פעם לא היה משהו באמצע, אולי הוא ילמד את החדש ויניח אותו. אבל רוב הסיכויים שהוא רק יוסיף לפרופיל, הוא כן ראה באוויר פחות בעבר פחות מ-10, ועכשיו הוא יותר, ראה יותר מ-10, הוא לא הולך לנסות יותר מדי. צריך להגיד לו לשכוח את העבר. אוקיי. אז יש הרבה סיבות אפשריות לדי-אופטימיזציה, ואני אתן לכם דוגמה פרקטית לוורם-אפ שאנשים מנסים לעשות, ואיך הדי-אופטימיזציה עורת להם את החיים. בואו ניקח מערכת טריידינג. דרך אגב, אני לא רוצה שתחשבו שכל מה שאנחנו עושים זה טריידינג. רוב מה שאנחנו עושים זה קסנדרה וזוקיפר וקפקה וסולר ואלסטיק והרבה מערכות ג'אווה בטום-קאט וווב. וכל מיני כאלה, אבל גם טריידינג, כי אנחנו טובים בזה. ומכאן, זה המקומות שאנשים באמת בודקים וקוראים די-אופטימיזיישנס ורוצים לדעת מה קורה. אז תיקח מערכת, והמערכת צריכה במרקט אופן להיות מהירה, לרוץ עם אינטרפרטד ג'אווה קוד במרקט אופן זה התאבדות. עדיף לא לרוץ. מישהו ייקח לכם את כל האוכל, למכור אותו לשכנים 3 פעמים, יעשה רווח ויחזיר לכם במחיר יותר גבוה. אז אתם רוצים להיות מהירים מההתחלה, איך שזה נפתח, כי שם ההזדמנות, ואם אנחנו משחקים, בוא נשחק מהר. עכשיו, מאחר ואנחנו יודעים שהמערכת איטית בהתחלה, אנחנו רוצים לחמם את המערכת. אז מה נעשה? נריץ זה כמה עשרות אלפי פעולות לחמם את המערכת, שהקומפיילרים ייכנסו, נעבור מצהוב לירוק לכחול, הכל יהיה טוב, נכון? אז מה בעצם קורה? כשאנחנו עושים את הדברים האלה, הם לא דברים אמיתיים, אנחנו לא באמת הולכים לעשות 20,000 טרייד עם כסף של אנשים אחרים באיזשהו מקום. זה פייק, זה לא באמת יקרה. נכון? אז איפשהו יהיה משהו בקוד שאומר, אם זה פייק, אל תעשה את זה. עכשיו, הג'יט קומפיילר מאוד חכם. הוא ראה אתכם עושים 20,000 דברים, ומה לא עשיתם ב-20,000 דברים הזה? לא עשיתם אפילו טרייד אחד. אז למה הוא יעשה אופטימיזציה? לאיך לא לעשות טריידינג. בטרייד הראשון, מה הוא יעשה? די-אופטימיזציה. אתם חזרה בקוד שהוא אינטרפרטד, בוא תלמדו מה כדאי לעשות. עכשיו, הוא לא יעשה את הדי-אופטימיזציה לכל הקוד, חלק מהקוד לא יקרה לו שום דבר, אבל יהיה קפיצה עצומה בביצועים ישר בטרייד הראשון. בזמן הכי רע שיכול להיות שזה יקרה. זה למה שסתם לעשות וורם-אפ לקוד לא עוזר, כי הקוד הוא אופטימלי, בגלל שהוא עושה הנחות, ואם תעשו וורם-אפ עם דברים שהם לא העולם האמיתי, ההנחות לא יהיו נכונות, נגלה את זה, נתחיל מחדש. אז זה איך שזה נראה. זה רע, זה לא נחמד, הנה הוורם-אפ והנה הסלודאון וכו'. וזה פשוט מה שקורה, אנחנו מתחילים מהר וגדלים, ואז אנחנו עושים את השאר, כן? זה הוורם-אפ, זה הדי-אופטימיזציה שתקרות אחרי הוורם-אפ. זה מאוד אמיתי, זה דרך אגב, יש לנו פיצ'ר שמטפל בזה, שהוא הפיצ'ר הכי requested בהיסטוריה של זה. 23 לקוחות שונים אמרו לנו, בבקשה תפתרו לנו את הבעיה הזאת, כי מפחיד אותנו לעשות מה שאנחנו עושים. הם עושים טריידים אמיתיים. קטן. למה הם לא עושים את זה פשוט בסיפור? אני לא אוהב לשאול אותם את השאלה הזאת. אני לא אוהב. אבל יש סיבות, עם כל הבעיות האלה הם עדיין מגיעים ל-time to performance יותר מהר עם Java. בסוף C++ יהיה יותר מהר אחרי שנתיים של עבודה, אבל בג'אווה הם התחילו לעשות טריידינג די מהיר אחרי חודשיים. אז יש להם שנה וחצי בשוק שבהם האנשים ב-C ו-C++ עדיין כותבים קוד.
זה עולם שמשתנה וזה הסיבה. Agility, time to market, שווה המון כסף גם. זה מה שאנשים שמסבירים את זה אומרים. אפשר להוציא סטטיסטיקות על איפה נמצא הקושי בכל רגע לשום? או יותר מזה, אני יכול לעשות הסב, נגיד אם הייתי רוצה לעשות בכלל הסב. אז אפשר להוציא לוגים, כן. אפשר לעשות לוגינג של compilation activity, כולל לוגינג מתי de-optimizations קרו, ולמה, ואיך, ויש לנו לוגים מאוד עשירים לזה. אבל אם אתה לא עושה טריידינג, אתה ממש לא רוצה לקרוא את הקוד הזה, את התוצאות האלה. אם אתה באמת עושה טריידינג, זה דבר מאוד חשוב. כשאתה סתם מריץ קסנדרה, זה לא משהו שאתה רוצה לבלות עליו זמן. אתה פשוט רוצה שזה יעבוד. טוב, אז מה אפשר לעשות עם הדבר הזה? אנחנו בעצם רוצים שלא יהיה פעולות איטיות, אז למשל, אפשר להגיד, אתמול רצנו טוב, רצנו כל היום, היו דברים לא חכמים שקרו בהתחלה, ואז למדנו ועשינו את האופטימיזציה, והגענו למצב היציב, אולי נשמור את מה שלמדנו? לא את האופטימיזציה עצמה, אבל את האינפוט לאופטימיזציה. לא רק שהסטטיסטיקה אמרה שקראנו לזה 20,000 פעם, אבל גם להגיד, אבל בעצם זה כן קורה, או בעצם יש אמנל צ'קאפ קספשן, או אל תעשה את האופטימיזציה הזאת, כי גילינו שזה לא עובד. ואם נשמור את זה ונקרא את זה מחר בבוקר, אז יהיה לנו אינפוט טוב לאופטימייזר שהם לא יעשו טעויות. הם יעשו רק אופטימיזציות כמו שקרה בסוף היום אתמול ולא בהתחלת היום. וכו' וכו'. כן. כאילו שומר מערכת חמה? הוא לא שומר את המערכת חמה. כשאתה מתחיל, אז משהו בעצם עושה, זה לוקח את המצב של הדי-אופטימיזציה, ובאחר והוא למד מאתמול את המצב הסופי, אז הוא יעיף את הדי-אופטימיזציה הזאת. כן? בנוסף לזה, במקום שהסטארט-אפ ייקח הרבה זמן, כי אתה צריך ללמוד 10,000, 20,000 פעם על כל דבר, הוא יודע מההתחלה מה התוצאות הולכות להיות. הוא לא מחכה למדוד, לספור את כל הדברים, הוא בסך הכל מחכה שהקוד יהיה מוכן, שהוא loaded, שהוא initialized, שהוא בסדר הנכון, אבל אז הוא ילך ישר למעלה אם הוא יכול. אז זה משנה את ההתחלה מכמה דקות שעשית עשרות אלפי דברים אמיתיים, לכמה שניות שיכולים לקרות לפני שהשוק נפתח. ואתה יכול לוודא שכל האופטימיזציה שקרו אתמול כבר קרו היום לפני שהתחלנו בשוק. אפשר להגיע לזה. אז אם נחזור לתמונה של המהירות, הקומפיילר מעלה את המהירות. Ready now או משהו דומה אליו מזיז וממלא את הצד השמאלי של המהירות. אוקיי? אז מה החלק השלישי שחסר כאן? יש עדיין את הדיפס האלה. כן. אמרתי לכם שאני אגיד לכם כזה. טוב, אז הגארבג' קולקטור. הגארבג' קולקטור זה מה שמעיף את הספייקים האלה. ובעצם הוא לוקח מערכת שנראית ככה עם ספייקים וגורם להרבה פחות ספייקים. יש עדיין ספייקים בכל מערכת. המערכת הפעלה שלכם תעשה דברים, הלוגיקה שלכם תעשה דברים. לפעמים אתם מקבלים אלפי דברים באותו מילי שנייה, כך זמן, לא יודע למה יש ספייקים. אבל איך אני יודע שהדברים בצד שמאל הם גארבג' קולקשן? הם לא נמצאים בצד ימין. וכל מה שפתרנו זה את ה-garbage collection. אז כנראה הם היו garbage collection. יש עוד צורות לנחש, תסתכלו על ה-GC log והוא יגיד שיש דברים גדולים שנראים ככה בזמן הזה, אז כנראה שזה הסיבה, אבל אם אנחנו מריצים עם זינג וזה נפטר מבחינת glitches, לרוב זה ה-garbage collection. לפעמים זה גם די-אופטימיזציה ודברים כאלה שאנחנו שיפרנו עליהם, אבל כמעט כולם יהיה garbage collection. זה האפקט של הקולקטור. יופי של קולקטור. בעוד 5-6 שנים אולי נוכל להשתמש בו. זו תשובה קצרה מספיק. זה אמרת לי בשנה שעברה. כן. זה כמו ג'אווה 9. רק יותר ארוך. זה ג'אווה 11, מתי שזה יקרה. כן. השאלה הייתה מה עם שננדו אז. כשזה ייגמר אז זה יהיה טוב. כן. אז הדבר האחר שקורה מזה שפותרים את הבעיות של גליצ'ים וגרבג' קולקשן זה שאת כל הדברים האלה, יש כאן מישהו שאולי פעם עשה אחד מהפלאגז האלה? אוקיי. שניים, חמישה, כן. זה איך שעושים טיונינג לקולקטורס ומוצאים שלפעמים צריך מספר כזה ולפעמים צריך מספר כזה ומתי צריך את זה ומתי צריך את זה, אז הולכים ושואלים אנשים שעושים טיונינג של קולקטורס. עשו טיונינג של קולקטור בעבר, ואולי עוד זוכרים. ואולי זה קוד אחר, אולי זה אפליקציה אחרת, אולי צריך לזרוק את זה, כן. טוב. כמה זמן זה בעצם אומר? עכשיו? אוקיי, טוב. כן. אוקיי.
יכול להיות שזה יום שלישי וזה יום חמישי וצריך מספר אחר. לא יודע למה צריך, אבל יש הרבה טיונינג. ואם אתם חושבים שזה הרבה טיונינג, הנה עוד כמה פלאג שאפשר לעשות להם טיונינג לגארבג' קולקשן בהוטספוט. זה יותר מדי, זה מסובך, זה צריך למצוא את ה-17 דברים שעובדים נכון ביום שלישי ומה האחרים שצריכים להיות ליום אחר, או כששיניתי את הקוד, איזה דברים השתנו. הגישה שלנו עם הקולקטור זה לפתור את כל זה, לא על ידי זה שאנחנו סופר חכמים ומוצאים את הסטינגס הנכונים לכל הדברים, זה להעיף את הצורך לסטינגס בכלל שאין להם משמעות. עושים משהו פשוט, הוא תמיד עובד, וכתוצאה מזה סטינגס מאוד פשוטים עובדים לספקטרום מאוד גדול של אפליקציות, כי אין רגישות להם. הצורה שעושים טיונינג לגארבג' קולקשן עם זינג זה ככה. נותנים לו היפ מאוד גדול, תגדירו מה מאוד גדול, תיתנו לו אותו. עכשיו כמובן בזבזנו הרבה זיכרון, נכון? נורא המזל, ראיתי תמונות כאלה שאנשים שמים את הסלייד הזה ואומרים זינג צריך 40 גיגבייט. לא, אנחנו לא צריכים 40 גיגבייט, אולי מספיק 20, אולי מספיק 10, אולי מספיק 5, תמשיכו. תמשיכו להקטין את זה עד שזה יישבר, זה איך שתדעו מה לא עובד. כשהגעתם לשם, תכפילו, תשלישו, תלכו הביתה, שיהיה לכם סוף שבוע יפה. אתם לא צריכים ללמוד ולהבין את כל הפלאגז האלה, ואתם לא רגישים לכל הפלאגז האלה. אתם כן רגישים להאם יש לי מספיק זיכרון להריץ את האפליקציה שלי. הנה התוצאות. זה קסנדרה, לא איזה לא latency system. תחת עומס מלא. רץ לאורך 46,000 ל-56,000, מה זה אומר? 20,000 שניות, כמה שזה לא, זה שעות, כן? וזה כל הפוזז שהיו לנו במערכת. זה מילי שנייה. אז יש לנו פה ושם פוז, אבל לינוקס הרבה יותר רועש מזה. קונטקסט סוויצ'ינג שלכם הרבה יותר רועש מזה. אם אתם יכולים מבחוץ למדוד את זה, אתם כנראה עושים לא latency trading. כי הם יודעים למדוד אפילו כשאנחנו עושים 200 מיקרו שניות גליץ'. אבל אם אתם יכולים למדוד את האפקט של זה בקסנדרה ומתי הוא קרה, אני אקנה לכם ארוחת ערב. בלי הכלי הזה כמובן, כן. אז האפקט הוא נקי פשוט כי הורדנו את האפקטים כל כך לרמה כל כך נמוכה שיש דברים הרבה יותר רעים בעולם ממה שאנחנו עושים, ואני יכול להמשיך לשפר, זה לא יעזור. האפקט של זה על דברים אמיתיים זה שאנחנו מזיזים את המהירות שבה דברים עובדים. אנחנו לא מזיזים את המהירות שבה דברים לא עובדים. תריצו את זינג על קסנדרה ואת קסנדרה על זינג או על הוטספוט, אנחנו נפגע בעמוד הזה בערך באותה מהירות. תריצו אותנו ב-200 קילומטר לשעה, לא נשאר על הכביש, כן? באמת אנחנו בערך 8% יותר מהירים, אבל זה לא ממש שווה שום דבר. השאלה היא כמה מהר אפשר להריץ את המערכת בלי שהיא תישבר. ובשביל להשוות את זה צריך להגיד מה זה להישבר, איזה ביצועים אני צריך, איזה ביצועים אני לא צריך. זו דוגמה להראות את זה בתור זה. אני אתן לכם דוגמה קונקרטית, מקרה אמיתי. זה מלקוח שרץ על אמזון, Improved Digital, הוא עושה Ad Placement לוידאו. קסנדרה זה התיאור של המערכת, איזה קלאסטר שלם של דברים. הנה הסרוויס לבל שהם צריכים לריד. זה לא אכפת להם כמה זמן לוקח לעשות רייץ, אבל הריד שלהם צריכים לעמוד במספרים אחרת, האלה. אחרת הלקוחות שלהם כועסים והולכים למישהו אחר שישים את האד עליהם. כן? מריצו את הדבר הזה ובדקו כמה אפשר לרוץ, כמה אפשר לסחוב על הוטספוט, על הסט הזה של שישה נודס לפני שבעיות קורות. הגיעו לאיזה מספר, ריצו את זה על זינג, הגיעו למספר אחר. אותה מערכת, אותו קיבולת, אנחנו עושים בערך אותה כמות פעולות ל-CPU unit ונשברים באותה מהירות אם לא אכפת לכם מה-SLA, אבל אם אכפת לכם, אנחנו סופרים פי 5 יותר לואוד עם אותה מערכת. אז או שזה אומר שהבהייביור יותר טוב, או שאתם פשוט צריכים פחות מערכות בשביל להריץ את אותו דבר. זה קל להוכיח ככה. מקרה אחר, אני אוהב את קסנדרה כי קל להוציא מהם מספרים. זה דוגמה למקרה שבו אנחנו משפיעים על האחוזונים, הנה אחוזונים עם זה לפני, והנה אחוזונים ישר אחרי שהדלקנו את זינג על אותה מערכת. מה שיפה בקסנדרה, אנחנו יכולים לקחת נוד ופשוט לעשות להם פילינג כזה, להחליף את ה-JDK, להתחיל אותו, להחליף את ה-JDK, עושה את זה בחמש דקות ויש לך מערכת חדשה רצה על זה. אבל זה אחוזונים. אחוזונים זה לא דבר כל כך חשוב מבחינת מוניטורינג, כי בעיקר כי אנשים מודדים אותם מאוד לא נכון.
יש דבר שאנשים יודעים למדוד הרבה יותר טוב מהאחוזונים, וזה errors, timeouts. מקרים לא טובים שקרו. וזו הדוגמה מאותו מקום, מה שאתם רואים זה שני קווים, הירוק והכתום. הירוק הוא פשוט הלואוד. אתם יכולים לראות שזה יום, וכל יום הלואוד עולה, רץ ויורד, עולה ויורד. יש יום, יום, יום עם פאטרן, כנראה שם הסוף שבוע, כי הפאטרן אחר. זה הלואוד פשוט, זה כמה ביקשו לעשות. הקו הכתום זה מה האחוז של הדברים שביקשו לעשות שבעצם קרו. זה CQL queries על הקלאסטר כולו, האחוז סקסס. אחד מינוס אחוז זה. ולא, זה לא ירד לאיזה 10% כאן. זה 100%, זה 98%. זה כזה עושה פוקוס על השני אחוז העליינים של קשר. אבל אתם יכולים לראות כאן, בוא נשתמש בפיצ'ר היפה שלי, אתם יכולים לראות כאן שכשהלוד עולה, מתחיל לעלות, אז הקשל גדל. וכשהלוד אחר כך יורד, בסוף הקשל חוזר חזרה להיות טוב. זה הגיוני, תחת לוד יותר גדול, יש יותר מקרים שכושלים. דרך אגב, זה באזור, זה סטאפ של מייקרו סרוויסס. קסנדרו יושב מאחורי סרקט ברייקר, כשהוא מתחיל להתנהג לו טוב, הסרקט ברייקר מעיף את עצמו, הרבה קשל, ואז הוא חוזר. כשהדליקו את זינק כאן, דברים נעשו נקיים. למה? כי פשוט יש פחות קשר. טוב, חייבים לגמור עכשיו, נכון? כן. טוב, אז תראו. הנה הכל ביחד, והנה ה-Q&A. תודה.